בוא נדבר על אלוהים. בוא נדבר על אלוהים. אתה לא מתחילים ככה גדול, ככה ברגע, נשאר אלוהים. בוא נתחיל מלדבר על שום דבר. תשמע. קודם כל, מסקרן אותי לדעת באמת האם אתה מאמין באלוהים, מאמין סלש יודע באלוהים הדתי, או מאמין סלש יודע על האלוהים שמעל האלוהים הדתי. אבל לפני שתענה לי לשאלות האלה, אני רציתי... מי אמר שאני אענה לך? מה? אני יכול לתת לך שאלות מכווינות, לא בטוח שאני אדעת שוב. אוקיי, מתוך הנחה שתענה לי, או דרך שאלות תענה לי. שאלה שלי, העולם הזה הוא יש. זה סוג של אנרגיה, יש פה איזה חומר, כן? עכשיו חומר... זה משהו. שנייה, משהו. אבל אין משהו יש מעל. אני, בשכל שלי, בהיגיון שלי, בכמעט 40 שנים שאני חי, לא יכול לתפוס ולהבין מה זה יש מעין. אותו דבר זמן. אם נלך אחורה, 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 עד למ... מה זה עין? אתה יכול לתפוס, רק מה זה יש מעין אתה לא יכול לתפוס. ודאי שאני לא יודע, אני לא יודע, לא יכול לתפוס כלום, אבל אם... סתם, אני רק רציתי לחדד לך שגם מה זה עין צריך להבין. אבל אם יורד כאילו רמה אחת, אם אני בכלל מבין מה זה אני, ומה זה יש, ומה זה זמן, בוא מתוך הנחה שאני מבין את הדברים האלה, בעצם שההתחלה של הזמן, של הסיבה, שההתחלה, התחלה, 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 היא חייבת להיות משהו שהוא מעבר ללוגיקה שלי, מעבר להיגיון שלי, מעבר לפיזיקה, מעבר למה שאני יכול לתפוס ולהבין. מי אמר? מי אמר? כי ילד קטן, בדוגמה שלא יודע משהו, האם ההבנה שלך היא מעבר ללוגיקה של הילד הקטן, או שהיא שימוש יותר טוב בלוגיקה של הילד הקטן? ההבנה שלי היא שימוש יותר טוב בלוגיקה. אתה מבין את הנקודה? לכן, זה שאתה לא מבין משהו, זה לא אומר שזה מחוץ ללוגיקה. זה אומר שאתה עדיין לא יודע את זה. יכול להיות שזה מחוץ ללוגיקה, יכול להיות שזה נגד הלוגיקה, יכול להיות שזה רק שיפור של הלוגיקה. לוגיקה זה דבר שהוא די ברור בסך הכל. מה זה לוגיקה? למשל, אם אתה אומר, אני גבוה ונמוך בעת ובעונה אחת ממטר 80, בעצם לא אמרתי לך כלום על פי כללי הלוגיקה. בוא נקדם, בוא תתקדם לשאלה. בוא תתקדם לשאלה, עזוב, צריך לדון מה זה לוגיקה, מה זה, בוא תתקדם לשאלה, איפה השאלה? השאלה היא כזאת, אני מאמין, לא יודע. מניח ש... אני מאמין שכל מה שקיים כאן בעולם התחיל מאיזשהו כוח עליון, מאיזשהו משהו שאני לא יכול לתפוס אותו, לא יכול להגדיר אותו, שהוא בעצם הסיבת כל, סיבת כל הדברים מסיבת עצמו. אבל, וזה אני שואל אותך בעצם, איך אתה, כן? או איך אני, או איך בכלל אפשר לדבר על הכוח הזה, להבין אותו, לתפוס אותו, אתה קראת לו איזושהי אחדות, האחד, האלוהים שמעל האלוהים הדתי, איך אתה בכלל יכול לדבר עליו ולהבין אותו? כי למעשה, הכלים היחידים שיש לנו, אנחנו בעצם בני אנוש. אנחנו בלוגיקה מנסים להבין משהו שמעל הלוגיקה. בטבע מנסים להבין משהו מעל הטבע. אז בוא נגדיר את השאלה. מה אתה שואל? אתה שואל איך אנחנו באמצעות השכל שלנו יכולים להבין את מה שיש מחוץ לשכל שלנו, נכון? זה מה ששאלת? לא, תבין, כדי לתת תשובה צריך להסביר את השאלה. וספציפית לגבי אותו אלוהים. סדר, אז אני אסביר את השאלה. או סיבת כל הדברים, או סיבת כל ה... אז אני אסביר את השאלה, שנראה שהבנתי את השאלה. Okay. לא, השאלה, אני אסביר אותה כדי שיבינו על מה התשובה, כן? אתה שואל שאלה פשוטה. אתה אומר שאתה מניח מסיבה כזו או אחרת שיש מחוץ למציאות שלנו איזה כוח עליון, בסדר? עכשיו אתה גם... אני רק... דרך אגב, אני אגיד, כאילו, תוך כדי השאלה, אני גם כאילו אתן לך תשובות, בסדר? כאילו אתה מניח, שים לב למילה מניח, אתה מניח שיש איזה כוח, אתה מניח שהוא עליון, כאילו אתה מניח שהוא לא נגיד בן אדם, בסדר? אתה מניח מסיבות כאלה אחרות, כי כשאמרת עליון כבר בידלת אותו ממך, זאת הנחה, אתה מניח שהוא עליון ואתה פחות ממנו, אחר כך אתה מניח שהוא מחוץ ללוגיקה שלך, אתה לא יודע, אולי הוא בלוגיקה שלך ורק צריך להתאמץ יותר, נגיד מתמטיקה, זה בלוגיקה שלך, אבל ועדיין אתה לא מבין את הכל, נכון? עכשיו, אבל זה עדיין בלוגיקה. זאת אומרת, זה שאתה לא מבין, זה לא מוצא מחוץ ללוגיקה. אבל אתה מניח שזה מחוץ ללוגיקה, ועכשיו אתה מניח דבר נוסף, שאתה לא יכול להבין דבר שהוא לא לוגי, ואז אתה שואל, בהנחה שכל ההנחות האלה נכונות, אז איך אני יכול להבין משהו שהוא לא לוגי? ומי אמר שאתה יכול? אולי באמת אתה לא יכול. תבין, עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, אל תניח שום דבר, תבדוק. מי אמר שיש? אם יש, מי אמר שהוא עליון? מה מהותו? האם זה לוגי? האם זה לא לוגי? תבדוק. ואם אתה לא יכול, ואני תמיד שאנשים אומרים לי, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, תקשיב, מה שאתה אומר זה על אנושי, זה לא... לא, בסדר. יכול להיות שאין שום אפשרות להשיג את זה.
אבל אם אתה יודע בוודאות מוחלטת שאין אפשרות להשיג את זה, יכול להיות שאין שום אפשרות להבין את הסיבה הראשונה, כן? אבל האם אתה מבין במוחלטות שאין אפשרות? כאילו, האם הקדשת 100% מהמשאבים שלך למצוא את הסיבה הראשונה ולא מצאת שאתה אומר שאין אפשרות? כאילו, לא. והקטע הוא שכאשר תקדיש, אם בן אדם יקדיש 100% מהמשאבים לגלות, נגיד, מה היה, מי ברא את אלוהים נניח? אוקיי, 100%, את כל השכל, את כל החוכמה שלו מקדיש לדבר. והוא מגלה שאין לו תשובה, מבחינתי זה אומר שהוא גילה את הסיבה הראשונה. כי הסיבה הראשונה פירושו שאתה מתחבר בתוכך למקום של ודאות מוחלטת. לאף אחד בחיים אין שום דבר ודאי בחיים שלו. אוקיי, בנם הולך, אתה אומר, שים לב, נגיד, בהתחלה אמרת, העולם שלנו זה משהו שישנו, זה משהו שישנו, וזה חומר, וזה וזה. אבל מה זה חומר? אתה מניח, אתה מניח הנחות, אתה מניח. נגיד שעכשיו אתה חולם חלום בלילה, כן? אז אתה, גם אתה רואה חומר, אבל זה חומר? זה לא חומר. אז מה גורם לך לחשוב שהחומר הזה שונה מהחומר שבחלום בלילה? אתה מניח, אתה מניח הנחות, תבין, אתה מניח כל מיני הנחות. העניין הוא שאף אחד בעולם לא בטוח בשום דבר בעולם, אוקיי? ולראות את אלוהים, להבין את הסיבה הראשונה, להגיע לשכל של האחדות, להיות באחדות עם המציאות, לא משנה. זה הכל מילים נרדפות להגיע לוודאות כלשהי במשהו כלשהו. ובחינתי תגיע לוודאות שאתה לא יכול להגיע לוודאות. בחינתי תגיע לוודאות שאתה לא יודע. אבל תגיע לוודאות שאין אפשרות להפוך את זה עוד פעם. תבין? כאילו זה הרעיון. כאילו גם אם תבין באופן מוחלט שאתה לא יכול להבין, זה נקרא שהגעת למחויב המציאות. אלוהים נקרא מחויב המציאות. מחויב המציאות פירושו הדבר שקיומו מחויב. שהוא לא יכול לא להיות קיים, שהוא לא אפשרי המציאות. ואם אני אומר משהו לא מובן, תשאלו. בסדר? אלוהים מוגדר המחויב המציאות. הדבר שקיומו מוכרח, שקיומו לא, הוא לא אפשרי. כי אפשרי המציאות פירושו יכול להיות, יכול לא להיות. ולכן אני תמיד אומר, מי ברא את הרצון של אלוהים? כי אם אתה אומר שהוא רצה, אז הוא יכול לרצות, יכול לא לרצות. אם אתה אומר שהוא עשה, הוא יכול לעשות, יכול לא לעשות. ומי יצר את האפשרות? תמיד, הרעיון הוא ש... ולכן, להגיע לוודאות מוחלטת, זה נקרא להגיע למחויב המציאות. למרות שאתה לא, למרות שזה לא כל כך אולי אתה מבין את זה, תבין. כשאנשים אומרים לראות את אלוהים, הם כאילו חושבים שיש איזה מישהו שצריך לראות אותו, אוקיי? לראות את אלוהים פירושו, זה לא מישהו, לראות את אלוהים פירושו לראות את האמת. להבין את האמת. עכשיו, מה זה נקרא להבין את האמת? מה זה אותה אמת שצריך להבין אותה? להבין את האמת פירושו להגיע לוודאות. זה נקרא, מבחינתי, תשאל שאלה, האם יש פה יד או אין פה יד, אוקיי? אבל תגיע לוודאות שאין אפשרות. תמיד, זה נקרא לראות את אלוהים. כאילו, הוודאות, לראות את אלוהים, להתחבר לאחדות של המציאות, כל הגדרות האלה, פירושו שתהיה בטוח במשהו. שיהיה לך משהו אחד בחיים שלך, שאתה בטוח בו, שאין אפשרות אפילו לא תיאורטית שהיא אחרת. זה הרעיון. מה הבנת? אתה רוצה להגיד לך איך זה עונה לשאלה? מה הבנתי? לא, אני... כי אתה שאלת שאלה, לא. אתה הנחת הנחות, לא, אני רק... אז אני אסביר זוני. כי אתה שאלת, אתה הנחת הנחות, ואז שאלת איך אני בשכל הלוגי שלי, בשכל הלוגי שלי יכול להבין את הישות של הלוגית, והנחת כל מיני אנחנו בדרך. אבל אני אומר, בוא נניח שכל ההנחות שלך נכונות. שיש אלוהים, שהוא כוח עליון, שהוא מחוץ ללוגיקה, ושיש לך לוגיקה, ושאתה לא יכול להבין בלוגיקה. אבל תהיה ודאי במה שאמרת. כאילו, נניח שכל מה שאמרת נכון, אבל האם אתה בטוח בזה ש... זאת אומרת, אבל כי אם שאלת אותי סימן שאתה לא בטוח בזה, כן? אם היית בטוח שאין אפשרות, לא היית שואל אותי, נכון? זאת אומרת, אם שאלת, זה אומר שאתה אומר, רגע, אולי משהו פספסתי בדרך, תגיע לוודאות, זה נקרא, זה הרעיון. אני אגיד לך איפה אני נעצר. אני נעצרתי באותו מקום ש... רגע, לפני איפה אתה נעצר, מה הבנת? הבנתי שבסופו של דבר חשוב מאוד להגיע לאיזשהו סוג של ודאות מסוים. לא חשוב מאוד, כשאני אומר משהו זה לא חשוב מאוד. אוקיי. זה הדבר היחיד שחשוב. סתם, גם להגיד הדבר היחיד שחשוב זה לא נכון. שום דבר אחר חוץ מזה לא חשוב. אין, שכח את המילה חשיבות, רק זה חשוב. כל השאר לא קיים. זה לא תוספת, זה לא שדרוג של הסלט. זה, אם לא זה, אין שום משמעות. כאילו, או שאתה ודאי מוחלט על משהו, או ששכח מהכל. עכשיו תגיד מה הבנת. מה הבנתי? הבנתי עוד פעם, שלא משנה מה אתה מבין, אבל אם אתה מבין אותו בוודאות מוחלטת, הבנת את אלוהים. זה עצמו אלוהים. הבנת הדבר, הבנת דבר כלשהו במוחלטות, זה נקרא להבין את אלוהים. אבל אני עוד פעם אומר, ופה אני נעצרתי. אני נעצרתי במקום שבו
אני יודע מה זה לוגיקה, למדתי לוגיקה באוניברסיטה לא מעט זמן, אני יודע מה זה לוגיקה. למדת מה ההגדרות החברתיות של המושג לוגיקה. לוגיקה, אני יודע מה הוא לוגי, למשל כשאומרת המשפט, הוודאות היחידה היא הספק, זה משפט. מי אמר? כן, אוקיי, אני לא אמרתי. לא משנה, זה משפט שהוא לא לוגי, כן? כי יש, הוא מכיל בתוכו ספירה, כמו שאתה אומר עוד פעם, אני חוזר על המשפט, אני גבוה ונמוך בית ובנה אחד מבית ה-80, זה לא משפט שיכול לומר לך משהו ברמה הלוגית, כן? עכשיו, מבחינתי, למשל, יש מאין, זה משהו שמבחינתי הוא לא לוגי, זה לא משהו שאני יכול... מה אתה רוצה? תתקדם, מה אתה רוצה? מה שאני רוצה לומר זה, איך אנחנו, איך אתה, יכול להגיד משהו? לא יכול. על האחדות לא הזאת. יכול. תקרא לזה כוח עליון, לא תקרא יכול. לזה אחות, תקרא לזה אלוהים. הנה, ראית, זה פשוט, לא יכול. שמות. כל מה שאני אומר זה בלבול מוח. עזוב, הפואנטה לא היא אחרת. להגיד, הפואנטה היא אחרת. אז איך אתה יכול לתפוס אותו? איך אתה יכול להרגיש אותו? אני אמרתי יכול... שאתה יכול לתפוס אותו. אז מה עושים? אני מסביר לך. זו הבעיה שלי. אז אני מסביר לך. מה שאתה צריך לעשות זה להפסיק לנסות לתפוס את אלוהים. זאת אומרת, אל תלך לשם לנסות להגיד יש איזה אלוהים, איך אני תופס אותו מעל השכל שלי. תתחיל לאמת את המידע שברשותך. קח את סך כל הדברים שאתה יודע, תתחיל לאמת אותם. אתה יודע, באמיתות יש דרגות. יש, נגיד אני נוגע בזה. אוקיי, איך אני יודע שאני, איך אני יודע שיש פה יד? עם החוש הראייה. החוש הראייה הוא מוכרח או לא מוכרח? אולי אין פה יד ואני רק חושב שיש יד. השאלה מה דרגת האמת? אחר כך יש אמת יותר גדולה. נגיד, אני קיים. אני חווה את עצמי כקיים. שאלה זה, נכון? לא נכון. מה שאתה צריך לעשות זה תשכח את, מה שאתה רוצה לחפש עליהם. שכח את זה. תתחיל לחפש את האמת. אוקיי, תחליף את המילה אלוהים במילה אמת. עכשיו, מה שזה אומר פרקטית, זאת אומרת, תתחיל לקחת את ההנחות יסוד שלך. האם יש אלוהים? כן או לא. שאני, וזו הזדמנות טובה להסביר. אני כבר מדבר על אלוהים, מישהו ברא את אלוהים, לא ברא, כן ברא, שלושה ברו, אחד לפני. העניין זה שאנשים יבדקו. אתה רוצה לדעת מה אני באמת חושב על האלוהים? אני לא אתן לך את התשובה. אתה יודע למה? כי אין לה שום משמעות. מהרבה סיבות אין לה שום משמעות. בוא נניח שהתשובה שלי, תבין, אין לזה שום משמעות. אתה צריך שזה יהיה שלך הידיעה, לא שלי. מה אכפת לך מה אני חושב? אתה יכול לשאול אותי על יד. נתקעתי באיזה תהליך חשיבתי, תנסה לתת לי, לקדם אותי איך אני יכול להתקדם בו. ומה אכפת לך מה אני חושב? מה זה מעניין בכלל מה אני חושב? אני כעיקרון לא, אמרתי למישהו, תקשיב, כל מה שאתה חושב על אלוהים, אני חושב הפוך. זה בכלל לא משנה מה אתה חושב. מה שתגיד, תגיד שיש בורא, אני אגיד לך אין בורא. תגיד אין בורא, אני אוכיח לך שיש בורא. תגיד שלכל בורא יש בורא, אני אוכיח לך שאין לכל אחד. תגיד אני לא משנה בכלל מה תגיד. אני תפקידי לדפוק לך את השכל. אני תפקידי לגרום לך להעמיק, להפסיק להיאחז, להפסיק להיאחז. ואני אסביר את העניין. לכן, אנשים אומרים לי, תקשיב, בדברים שלך יש סתירות. נכון, לא מתכחש שיש סתירות, אבל יש סתירות מסיבה מהותית. כי הסברתי אלף פעם, אתה מנסה להיאחז במשהו, אתה אומר, אוקיי, תגיד אליעד עכשיו, יגיד לי משהו מסוים ואני אנסה למצוא תיאוריה להאחז בה. ארון זה לא להאחז, אם אתה רוצה לדעת מה אני באמת חושב, אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תחווה את המציאות בצורה ששני ההפכים יראו לך הגיוניים, שאז לא תהיה לך שאלה. לדוגמה, אתה נגיד שואל אותי, האם אלוהים הוא דתי או לא דתי? בסדר, נגיד, אוקיי? עכשיו, כשאתה שואל אותי האם אלוהים הוא דתי או לא, עכשיו, אני יכול לענות לך שהוא דתי ולהוכיח לך, אני יכול לענות לך שהוא לא דתי ולהוכיח לך, אוקיי? באמת שאני יכול לעשות את זה עכשיו. אבל יש פה עניין אחר. השאלה האם אלוהים הוא דתי או לא, היא נובעת משאתה תופס את המציאות בצורה לא נכונה. אתה חושב שאלוהים דתי ואלוהים דתי זה שני מושגים שונים, לאו דווקא מנוגדים שונים, ואז אתה אומר, רגע, אז הוא דתי או לא דתי? אני רוצה לגרום לך להגיע למקום שלא תהיה לך שאלה אם הוא דתי או לא. למה? לא כי אתה תדע אם הוא דתי או לא. כי לא יהיה אצלך הבדל בין דתי ללא דתי. אני שרוצה להביא את הבן אדם לשאלה, שאני אומר לו, מי ברא את אלוהים? מי ברא את אלוהים? אני רוצה להביא אותו, ואולי יש בורא לבורא לבורא עד אינסוף. אני אין לי את השאלה הזאת, כן? אם היית מבין מה זה אלוהים, לא לך את השאלה מי ברא אותו. השאלה הזאת נובעת מזה שאתה לא מבין מה זה אלוהים. אם היית מבין מה זה אלוהים, לא היית שואל מי רצה, למה רצה, איך רצה, אוקיי? הרעיון הוא זה שכל טיעון שתביא, אני תפקידי להסביר לך למה הוא לא נכון. זהו, לא משנה בכלל מה הטיעון שתביא. תסביר שהוא דתי, אני אוכל לך שהוא לא דתי. לא דתי, אוכל לך שהוא... לא משנה בכלל מה. המטרה היא לגרום לך לרגע, מה האמת? עד שתקבל סחרחורת, זה כאילו תקבל סחרחורת, זה כאילו קיבלת קטע, כי מה זאת אומרת לקבל סחרחורת? לקבל סחרחורת, המטרה היא לגרום לך לרגע, מה האמת? עד שתקבל סחרחורת,
זה כאילו תקבל סחרחורת, זה כאילו קיבלת קטע, כי מה זאת אומרת לקבל סחרחורת? לקבל סחרחורת הכוונה שכבר לא תבדיל, איך שאומרים, בין ארור המן לברוך מורדך, אוקיי, לא תבדיל בין ה... כאילו דתי ולא דתי כבר יראה לך אחד, אבל זה לא יהיה בגלל שקיבלת סחרחורת, זה בגלל שקיבלת שכל, כי אתה תבין ששניהם אחד, אתה תבין את זה, ואז לא תהיה לך שאלה, תבין? אל תנסה לאחז, תנסה להבין, כאילו, מה אכפת לך מה אני חושב? אתה צריך שזה יבוא מתוכך. הנחת היסוד שלך שאנחנו יכולים להבין הכל? לא, זה בדיוק מה שאני אמרתי לך בהתחלה. קודם כל אני לא מניח שום דבר. אני, דרך אגב, הדבר היחיד שאני מוכן לשלול אותו, שום דבר אני לא שולל. רק דבר אחד אני מוכן לשלול, שאומרים לי, האם אתה מאמין באלוהים? על המילה מאמין אני שולל. אין מאמין, זה הדבר היחיד שאני מוכן ללחם בו, אוקיי? לכן אמרתי סלש יודע. לא, אבל זה כבר שתי שאלות, זה כבר שתי שאלות אחרות. לא, כל דבר אני מוכן להגיד, תקשיב, אולי, מי יודע, ההפך נכון, לא, המילה מאמין, אל תבזה אותי. על החתיכת כבוד שיש לי, אל תגיד שאני מאמין. חס וחלילה, לא מאמין שום דבר. עכשיו, אתה שואל אם אני מניח, אתה עוד פעם מנסה לבדוק מה האמת שלי. האם אני אליעד מניח שאפשר לדעת או לא? אני במקרה לא מניח, אני מדבר איתך ממקום של הבנה. אבל אתה לא צריך להאמין לי. אתה צריך לבדוק. אל תניח, מה אכפת לך מה אני מניח? תשאל, אליעד, האם אפשר? אם כן, תוכיח שכן. אם לא, תוכיח שלא. מה אכפת לך מה אני חושב? זה גם לא משנה, דרך אגב, יכול להיות שאני חושב משהו מסוים, ואני אוכיח לך את ההפך שלו. למה? כי זה לא משנה, אני בעיקרון אוכיח לך את ההפך של מה שאתה חושב. זה לא משנה בכלל מה זה. המטרה היא זה לגרום לך להתחיל לעשות לופים. אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, עד שתגיע להשתברות, שתגיד וואלה, גם ההפך הוא נכון. מן הפואנטה? הפואנטה. וכשתביא, ואז אתה תגיע לזה הנקרא הבנת האחדות לצורך העניין. אם אתה בשכל שלך, בשכל, תהיה מסוגל לקחת כל שני דברים הפוכים ולהסביר למה הם דבר אחד, זה נקרא שהבנת מה זה אלוהים. זה בעצם חוויית האלוהים, זאת חוויית האלוהים. היכולת שלך לחוות את האחדות. מה זה נקרא לחוות את האחדות? שאתה כל, איך אתה חווה? באמצעות ההבנה שלך. נגיד שאתה קורא שמישהו מת ואתה קורא שמישהו נולד, אתה חווה את זה אחרת. כי אתה בשכל מפרש שמישהו נולד זה משהו אחד, מישהו מת זה משהו אחר, כן? הרעיון הוא שאם אתה בשכל שלך, בכלי שמאבד את האינפוטים, אתה תצליח להגיד, רגע, נולד ומת זה אותו דבר, אז אתה תחווה את זה באחדות. זה נקרא שאתה תחווה את אלוהים שבדבר. אתה תחווה את העין. מה זה עין? עין הכוונה חוסר הגדרה. אתה תחווה את הדברים לפני שהם הוגדרו. הרעיון הוא שאתה צריך לחפש, תבין, זה שינוי פאזה, כן? זה להפסיק לשאול מה הוא חושב, מה הוא חושב. זה מה אני חושב, מה האמת. מה אכפת לי מה הוא חושב? מה אני חושב? ואם אני לא יודע, אז אני לא יודע. אבל לא אכפת, נגמר מה מישהו אחר חושב. נגמר מה לימדו אותי, מה חשבתי שאני חושב, מה נדמה לי. אבל אני בשכל שלי לא מצליח להבין מאיפה הכל התחיל, ההתחלה מאוד הזאת, פשוט, המקור. מאוד פשוט. הרי יש פה משהו, יש פה לא יודע, תקרא לזה חלום, מטריקס, מציאות, חומר. אתה בחור אינטליגנט, בוא נתקדם לתשובה, תסתכל. אז אני אגיד לך, אני התשובה שלי ש... לא, התשובה שלי שהשאלה לא נכונה, אני אסביר לך שהיא לא נכונה. התשובה שלי שאחרי שנים של חיפוש, אני הגעתי לאיזושהי תובנה, שאני כבן אדם, יצור מוגבל, ולא יכול לתפוס את הדברים האלה, ואני חי במשך שנים... עם ספק בלב, שאולי אתה יכול ואתה לא יודע. עם ספק ועם תחושה לא נעימה של, וואלה, אני מוגבל. לא, אבל לא נכון. לא מבין, לא יכול להבין. אתה חי עם תחושה... אני חי עם התחושה הזאת. כי יש בתוכך... היא לא מציקה לי דרך אגב. אני אסביר לך למה. היא מציקה לך רק בגלל שאתה רוצה להבין. אם לא היית רוצה להבין, מה אכפת לך שאתה לא מבין? נכון? נכון. עכשיו, אתה רוצה להבין כי אתה לא בטוח שאתה לא יכול. אוקיי. אני אומר לך, אם היית בטוח שאתה לא יכול להבין, לא היית רוצה להבין. אין אפשרות, אין אפשרות. לא, אבל אתה אומר, נכון שאני לא מבין, אבל אולי יש איזה משהו שאני מפספס בסיפור. נכון? תבין? לכן זה ממשיך להציק לך, לא משנה מתי זה תמיד, אולי יש ואני לא יודע, אולי לא ניסיתי, אולי אם אני הולך לשם, אולי, תבין? אז קודם כל כעיקרון, אתה לא בטוח שאתה לא יכול להבין. כי אם היית בטוח, לא היית בא. אם היית בטוח שאתה לא יכול להבין, לא היית שואל אותי שאלות. אז טוב, אני בטוח שאני לא יכול להבין, מה אכפת לי מה הוא אומר? נכון? אם אתה שואל אותי שאלה, זאת אומרת שאתה לא בטוח שאתה לא יכול להבין, נכון? יפה. אפילו אם אתה חושב לשאול אותי שאלה, בסדר? אפילו אם אתה חווה, אפילו אם אתה ממשיך לשאול בתוך אחת השאלה, זה מה שאתה עדיין חושב שאולי אתה יכול להבין. אם אתה בתוכך חווה את השאלה,
זה אומר שאתה חושב שאולי אתה יכול להבין, כי מי אתה בטוח שאתה לא יכול להבין, מאיפה צצה השאלה? טוב, אי אפשר להבין, למה אתה, למה... אתה לא עושה דברים לא תכליתיים, אז אם אתה בטוח שאתה לא יכול להבין, למה אתה בטוח אחר חווה שאלה, אוקיי? עכשיו אני אתן לך את התשובה איך להתקדם. אתה שאלת איך אפשר להבין למה העולם קיים, נגיד, בסדר? יפה. תשים לב שהמשפט הזה הוא משפט מורכב. הוא משפט שהוא כבר יש בו כמה הנחות יסוד. תשים לב שכל השאלות שלך יש להם הנחות יסוד. תן דוגמה לשאלה שאתה לא מצליח למצוא לה תשובה. אחת, זרוק, תמקל אותה, תן לנו שאלה בחמש מילים. חומר יש מאין. כן, מה השאלה? איך נוצר יש מאין? התחלה, בדיוק. מה השאלה? לא, תשאל את השאלה, תגדיר אותה, אני חייב שתגדיר משפט. אוקיי, מתוך הנחה שיש, איך נוצר יש מאין? איך נוצר יש מאין? אז קודם כל, מה שהסברתי אלף פעם, עם כל משאול איך, תשאל האם. אז אתה אומר, איך אפשר לומר איך נוצר יש מאין? מי אמר לך שנוצר? האם נוצר יש מאין? בדרך אגב, יש... לא, אבל מי אמר לך שזה נוצר מאין? רגע, חכה, קודם כל, רגע, שנייה. מבחינה מדעית למשל, המפץ הגדול... איך פנים מבחינה מדעית? עזוב, קודם כל אנחנו בעיקרון. בדרך אגב, על השאלה הספציפית הזאת, יש מאמר באתר, שאומר שיש מקומות מסוימים שאתה מגיע לדד אנד, אז במקום מי שואל איך, תשאל האם. אוקיי, בדיוק על הנושא הספציפי הזה. הרון הוא פשוט, כשאתה שואל איך, אתה מניח הנחה, אז אתה שואל איך. אוקיי? תשאל האם נוצר יש מאין? אז ככה, קודם כל בוא נלך שאלה אחת אחורה, האם נוצר יש מים? עכשיו, גם השאלה האם נוצר יש מים, גם מי כבר יש בהנחות יסוד? אתה מניח שיש יש, בוא נלך, אתה ככה, אתה מניח שיש יש, אתה מניח שיש עין, אתה מניח שיש נוצר, אתה מניח שהעין קדם ליש, ואז אתה אומר, היש, ואתה גם מניח שההיווצרות של היש נוצרה מהעין, ואז אתה אומר, עכשיו, איך זה נוצר? אתה מניח מלא הנחות, מלא הנחות אתה מניח. בכל שיחה יש הנחות, אי אפשר לדבר. ומה אמרתי? אי אפשר לדבר. אז אל תדבר. תקשיב, אנחנו מחפשים את המטה, מחפשים לדבר. רק לדבר. יפה. אם מחפשים לדבר, תמשיך לדבר. אם אתה מחפש את האמת, אני יודע, כי אם אתה, כי אנחנו מתחילים לסנדל את עצמנו, כאילו, רגע, אז כל דבר אנחנו חוזרים אחורה, רגע, ומי אמר, ומי אמר, ומי אמר שיש, ומי אמר שאין, ומי אמר שאולי, אולי, אולי בכלל העין נברא מה יש. מי אמר? אולי בכלל יש, אולי בכלל יש עין, והיש נברא מעצמו, אבל זה לא נברא מהעין. אולי בכלל זה, אולי היש אילץ את העין לברוא אותו. לא יודע, אין לי מושג, אוקיי? תבין אותי? פשוט להתחיל לשאול, ברגע שאתה שואל איך נוצר העולם יש מעין, זה בעצם שקר. זה לא, כי אתה כבר מתחיל להניח הנחות, אתה כבר מתחיל לשקר. הרעיון הוא, אלוהים פירושו מחויב המציאות. ההבנה היחידה שאפשר ממנה לצאת. הלאה, שאפשר עליה לבנות משהו, אוקיי? הרעיון הוא שאתה צריך לחפש מהו הדבר היחיד שאני בטוח בו. לפני שאתה מתחיל לשאול איך נוצר העולם יש מאין, קודם כל תחפש דבר אחד שאתה בטוח בו באופן מוחלט. ואני אומר לך שכשתמצא אותו, במקרה, רגע, שנייה, אתה בטוח בזה באופן מוחלט. חכה, תקשיב. ואני אומר לך שאם תמצא אותו, אז ממילא במקרה כבר קיבלת תשובות לכל השאלות. אם תמצא את הדבר היחיד שאתה בטוח בו, תבין, כל השאלות שלך נובעות מכך שאין שום דבר בחיים שאתה בטוח בו. כי אם היה לך X קבוע, אז היית לפיו יכול לגזור את כל הדברים. אבל אין לך שום דבר שאתה בטוח בו, יש משהו אחד שאתה בטוח בו, שום דבר. אז אתה כל הזמן רגע, אתה כאילו מניח איזה הנחה, ואז לפי זה אתה שואל. נגיד לדוגמה, שאתה שואל, איך נוצר יש מאין, נגיד. אתה מניח לדוגמה שיש לנו סיבה ותוצאה. אתה מניח, ואז לפי זה אתה עכשיו, ואתה מניח הנחות, ואז אתה מתחיל לשאול מתוך ההנחות. אתה כאילו מסתבך עם כל מיני, אתה מניח הנחה, מניח הנחה, יש ביניהם שאלות. אבל כל השכל שלה, כל הלוגיקה בנויה על משפטי סיבה ותוצאה. אולי. תקשיב, תגיע לוודאות. כך דבר אחד בחיים שתגיע לגביו לוודאות מוחלטת, טוטלית, שאין שום אפשרות אפילו לא תיאורטית שזה... ככה נגיד דקארט, שהוא אמר, אני חושב משמע אני קיים. זה לא נכון. ולא רק משום שהטלת בזה ספק. אם הטלת בזה ספק, אז זה לא נכון. כאילו, אתה יכול להגיד שזה נכון, שאנחנו לא מכירים משהו יותר נכון, שאין לנו אפשרות לחקור משהו יותר נכון. אוקיי, לא מתווכח על זה. יכול להיות שאין אפשרות לחקור משהו יותר נכון. אבל כעיקרון זה לא מחויב המציאות. ויש הרבה סיבות למה זה לא מחויב. קודם כל, כי הטלת בזה ספק. אם אתה יכול להטיל בזה ספק, אז זה לא מחויב. דבר נוסף, אם אתה אומר, אני חושב משמע אני קיים, זה משפט לוגי, נכון? אני חושב משמע אני קיים, זאת אומרת, הוא לא אמר אני קיים משמע אני קיים, לא, כי זה לא מוכח, לא, אני חושב משמע אני קיים, זאת אומרת, הוא עושה לנו היקש,
כאשר אתה עושה קש מדבר לדבר, בעצם זה אומר שהחוזק של הדבר תלוי בדבר אחר, אז הוא עוד פעם לא מספיק חזק. למרות שאני חושב, משמע ניקם, זה משפט לא כל כך חכם, כן? כי מה יותר בטוח? שאתה קיים או שאתה חושב? שאתה קיים. עכשיו, אם אתה אומר, אני מטיל ספק בזה שאני קיים, אז איך אתה יכול להוכיח מזה שאתה חושב שאתה קיים? הרי אפילו זה שאתה קיים, אתה לא בטוח בו. אז תיקח, אני חושב. כאילו, זה כמו, מי אמר שיש פה רכב אדום? מי אמר שיש פה רכב? אם יש פה רכב אדום, אז יש פה רכב. מי אמר לך שיש פה רכב? כי אם אתה לא קיים, אתה גם לא חושב. אם אתה לא תספק בקיומך, אז מה זאת אומרת? אני חושב. אולי אתה גם לא חושב. אתה לא חושב ולא קיים. יש בזה מלא, תבין, יש בזה מלא כשלים. גם ברגע שאתה אומר, אני קיים, ואתה מביא את הכוח שלו מדבר אחר, זאת אומרת שהכוח של הדבר הוא לא נובע מעצמו, הוא לא מחויב, הוא תלוי בדבר אחר. והוא גם תלוי בשכל שלך שמקשר ביניהם. אוקיי, עכשיו, אתה יכול להגיד שאין אפשרות למצוא אמת יותר גדולה. אבל תבדוק. תחפש. הרעיון הוא, תנסה למצוא משהו אחד שתהיה בטוח בו. אתה חייב להבין, בלי זה, חבל על הסיפור. אנחנו יכולים לעשות את פה תיאוריות, אבל אם, כי תבין, בסוף אנחנו, אתה צריך להיות משהו אחד שיהיה לך מוחלט. עכשיו כל דבר תוכל להשוות אליו. רגע, זה מסתדר לפיו? זה לא מסתדר לפיו? מה הבנת אותי? מה הבנתי אותך? כן. אם לא הבנת זה גם בסדר, תגיד מה לא הבנת. לא, אני חושב שאני הבנתי כמה חשוב באמת להבין משהו, להיות ודאי במשהו אחד, וממנו בעצם נגזור את כל הדברים, רק אני... אם יש משהו אחד שאני מבין, זה באמת שאני... כפה אני קם בבוקר... למוחלטות! אני קם בבוקר... למוחלטות! אני קם בבוקר, אני אומר לעצמי, מה הולך פה? מה זה הדבר? רק שאתה בטוח שיש לך שאלה. אני לא יודע, אני פשוט, באמת, אני מרגיש שאני ככה הולך ליבוד בכל ה... לא אתה, אתה היחיד שמודע על האמת. אני פשוט הולך ליבוד ואני... אתה מכיר מישהו שלא הולך ליבוד? בכל הניסיונות שלי, גם דרך הדת וגם דרך המדע ודרך הספרים ופילוסופיה וכל מה שניסיתי לחקור ולהתעמק ולקרוא והכל, אף אחד לא סיפק אותי, שום תשובה לא סיפקה אותי. כן? כי תשובות זה לא מספק. עם השנים למדתי לחיות, ועם השנים למדתי לחיות... למדת לסבול בשקט, התרגלת לטמפרטורה בגיהנום. בדיוק. בסדר, אבל זה ממשיך לחפור לך, כמו זבוב. זה ממשיך לחפור. עכשיו תבין, כשבן אדם הולך לעבוד בבוקר, זה גם בגלל שהוא לא יודע למה הוא חי. למה הוא הולך לעבוד? למה אתה הולך לעבוד? מה הסיבה? תבין, הוא בורח מעצמו, אין לו כוח לחשוב למה הוא חי. אמר, טוב, בוא נלך לעבוד. בוא נלך איזה מועדון. הרי, למה? מה התכלית? אין לו מושג, טוב, בוא ננסה משהו אחר. הוא בורח, זה בריחה. רגע, לא, אבל מה הבנת בדרך? מה התחדש לך עכשיו בדו-שיח הזה? אני כאילו משנה לך את הכיוון, תבין. אתה רוצה, תבין. אני יכול לתת לך סיפורים מכאן ועד הודעה חדשה, למה העולם נברא, יש סיבה, אין סיבה, אפשר. אבל אני רוצה שזה יבוא מתוכך, שאתה תבין את זה, שזה כאילו אתה פתאום תבין את זה, תבין? שזה לא כאילו מבחוץ שאני מביא לך את השכל. אני רוצה כאילו שיהיה לך כלי שפתאום אתה תבין את זה. כאילו זה, תבין מה? שפתאום זה כאילו יבוא ממך החוץ, להגיד, "Oh, עכשיו הבנתי." אתה לא צריך שמישהו מבחוץ יכניס לך את זה, שזה יהיה שלך. ואני אומר לך מה הכלי. הכלי זה לחפש את האמת. משהו שאתה לא בטוח בו, אל תגיד אני בטוח בו. תתחיל להיות ספקן בצורה קטסטרופלית. אבל לא בשביל להיות ספקן, בשביל לחפש את האמת. כאילו, בוא נגיד אחרת, תתחיל, בוא נגיד מה ההפך של, תראה, אני אעשה לך את זה הפוך. במקום להגיד לך תהיה ספקן, להגיד לך תהיה הכי ודאי. תחפש כל דבר להגיע לוודאות. זה אותו דבר, כי אם כל דבר תחפש להגיע לוודאות, בסוף תגיע לספקנות, כן. בעצם כל דבר, כל מה שאתה שואל, האם לעזוב את העבודה זה טוב, האם לעמוד זה טוב, זה בעצם דבר. אתה צריך להגיע לוודאות במשהו. איך? שאתה שואל שאלות. תתחיל, מאוד פשוט. זה דבר שאתה רוצה לשאול מה האמת שזה? מאוד פשוט. אתה רוצה להגיע לוודאות בשאלת כל השאלות. מי אמר ששאלת כל השאלות? אבל בוא נניח, אתה לוקח שאלה מאוד קשה, למה אלוהים ברא את העולם? האם הוא ברא את העולם? שאלה. איפה הכל התחיל? שאלה. איך התחיל? איך? למה? מדוע? מי? מה? מה היה שם? מה התרחש? עכשיו, זו שאלה מאוד גדולה. עכשיו, כדי להגיע, כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת, צריך לפני כן, מי שלא מסוגל להבין את השאלות הקטנות, איך להבין את השאלות הגדולות? אם בן אדם לא מסוגל ביכולת השכלית, עוד פעם, אתה לא חייב לדעת הכל, אני מסביר את זה הרבה פעמים, אתה לא חייב לדעת הכל, אבל אתה חייב להיות מסוגל להבין הכל.
אתה חייב להגיע לרמת שכלית, אין מה לעשות, אי אפשר להתחמק. אתה חייב להגיע בשכל ליכולת שכלית שאתה מסוגל להבין הכל, להבין. מסוגל. אתה לא מוכן. אתה חייב להגיע לרמת שכלית, אין מה לעשות, אי אפשר להתחמק. אתה חייב להגיע בשכל ליכולת שכלית שאתה מסוגל להבין הכל, להבין. מסוגל. אתה לא מוכרח להבין הכל, אתה לא מוכרח להבין איך עובדים מטוסים. אבל אתה מסוגל, אבל אתה מוכרח להיות מסוגל להבין איך עובדים מטוסים. כי איך העולם נברא? זה הרבה יותר מורכב מאשר איך עושים מטוס. אז אם אתה לא מסוגל להבין את השכל של הלוגיקה שלפי המפעילים את המטוס, איך תבין את הלוגיקה שלפי המפעילים פה את כל המנגנון כולו? כי אתה מבין אותי, לכן מה שזה אומר בפרקטיקה, זה פשוט להתחיל לעשות מסודר, שיטתית. קח את כל הדברים שאתה בטוח בהם בחיים שלך, תתחיל לבדוק אותם. בפרט, מה? זה שאלות כבר יותר קשות. תתחיל מהשאלות הקטנות. כך נגיד שאלות לגבי, דוגמה, איך את... לא, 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 עזוב, עוד פעם, זה שאלות קשות יותר. מה לך השאלות הקטנות יותר? לשאלות של מה אני רוצה. דוגמה. זה קשה. חכה, רגע, אתה רוצה להבין, אתה רוצה להבין, האם יש או אין? לפני כן, תשאל, בוא נבדוק מה זה יש. בוא, תקשיב, בוא נדע לך דוגמה. אמרת שמה אני רוצה זה קשה, נכון? אוקיי, אבל תלוי באיזה דרגה. נגיד שיש לך עכשיו נגיד התלבטות בחיים. יש לך התלבטות בחיים במשהו שאתה לא בטוח מה אתה רוצה? לעזוב את העבודה או לא, אוקיי. אז בוא נניח שנגיד היום עכשיו יש לך התלבטות אם לעזוב את העבודה או לא, אוקיי? מה זה אתה עד היום פעלת כזה, כאילו אינסטינקטיבית כזה, אתה יודע, מה שיצא יצא בסוף, בסדר? מה שאני מחדש לך, זה במקום להיות כמו חמור גר עם משהו, בוא נפעל כמו שיקור כזה, לא, תעצור, רגע, מה אני באמת רוצה? מה השיקולים בעד? מה השיקולים, כאילו תתחיל דרך השאלה הזאת, האם לעזוב את העבודה או לא? תנסה מתוך, רגע, מה אני רוצה? מה מביא לי יותר תועלת? מה מקרב אותי לתכלית? באמצעות זה, אחר כך אתה תתחיל להבין יותר פנימה. כי אז אתה תעשה השלחה, רגע, ומה התכלית של אלוהים שעשה את כל העולם? יש לו תכלית, אין לו תכלית. יש דבר כזה בכלל תכלית? תתחיל מעצמך, מהדברים הקטנים, אבל תיכנס פנימה כאילו, אתה מבין? כי אתה צריך בסוף להבין את הכל. אבל אם אני שואל אם אני רוצה לעבוד, אז התשובה היא לא. אבל אני חייב לעבוד. אתה רוצה. לא חייב, אף אחד לא חייב אותך שום דבר. יש לך בחירה חופשית מלאה. אוקיי, אני רוצה לעבוד כדי שיהיה לי כסף. אוקיי. לא, אתה לא רוצה לעבוד. אוקיי, נניח, נו. אז התשובה, כאילו, אין לי רצון אחר. אבל מה אתה באמת רוצה? תקשיב, הנושא פשוט, הנושא פשוט. בסוף התהליך, המטרה זה להבין את כל המציאות. להבין את כל המציאות פירושו להבין את כל התהליכים שבה. אני שואל מה הסיבה, מה הסיבה שאני רוצה לעבוד? בוא נלך לנושא של הרצון, שאני תמיד אומר על הנושא של הרצון. מה הסיבה שאני רוצה לעבוד? כן, ולמה? לא, יש פה שתי שאלות. רגע, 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 שנייה, יש פה שתי שאלות. אחד, זה למה אני רוצה להרגיש טוב. מה דפקו אותי? הרי אם לא הייתי רוצה להרגיש טוב, אני עוד יותר טוב. אז כאילו, אתה מבין? זה דבר ראשון. ודבר שני, אני אחשן לך תשובה, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב דווקא ככה ולא אחרת? זה גם שאלה. נגיד שאתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב. כל דבר אני עושה, זה סיבה בסופו של להרגיש טוב. זה מה שאני רוצה. תקשיב, אנחנו תכף נלך על הנושא של למה אתה רוצה להרגיש טוב. בסדר? תכף אני אקדם אותך בו. אבל אני רק רוצה שתבין שיש פה עוד שאלה. זה לא רק למה אתה רוצה להרגיש טוב, זה גם למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת. יש פה שתי שאלות. זאת אומרת, בנם ששואל, נגיד, אוקיי, נגיד ששואל, נגיד, אני שותה מים, בסדר? נגיד, אוקיי? למה אני שותה מים? חושב, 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 כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל זה לא, זה עדיין לא תשובה. כי קודם כל, כי יש שאלה למה, מה? אתה אומר, כאילו, שאני אפשר לשאול מה הסיבה, מה הסיבה של זה, אז זה. רגע, חכה, חכה, אני רק רוצה לחדד עוד דבר, שכשאנשים שואלים את עצמם למה אני רוצה להרגיש טוב, יש שאלה נוספת. ונניח שאני רוצה להרגיש טוב, לא יודע, בסדר? אבל רגע, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב דווקא עם שתיית מים? יכולת להגיד אני רוצה להרגיש טוב, יש לך הרי בחירה, יכולת לבחור, אני רוצה להרגיש טוב בלי לשתות מים. לדוגמה. אתה מבין אותי? הרוצה להרגיש טוב הוא לא באמת עונה. לא, לא, לא בגלל שאתה לא יודע למה. כי נניח שבסדר, כי אני רוצה להרגיש טוב, נניח שזה מוכרח שאני ארגיש טוב. אבל עדיין, למה אני רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת? למה לא בדרך אחרת? מה הבנת מה שאמרתי עכשיו? אני רציתי להוסיף לך עוד שאלה למאגר השאלות, כי ככל שיש יותר שאלות, אז אתה מקבל יותר שכל, אוקיי? אז אם אני שואל, תן דוגמה לדבר
שהתשובה שלו שהגעת אליה הייתה כי אני רוצה להרגיש טוב. אתה דבר. לא אמרתי שלא, אתן דוגמה. כן. כן, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, ולכן, עכשיו בוא נלך. אני רוצה להרגיש טוב ולכן. למה אני רוצה להרגיש טוב ולכן? לא, כן, אוקיי. עוד פעם, עוד פעם? אם אני שואל למה אני רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת, אז מה אני צריך להגיד? יש לי גם מחשב, יש לי גם אומה... נכון, נכון. מה, נניח שהרצון להרגיש טוב הוא מחויב המציאות, אבל מה מחייב את הרצון הזה לגרום לך דווקא לרצות לראות טלוויזיה? ויכולת בדיוק מאותו סיבה להרגיש טוב לרצות לא לראות טלוויזיה. כאילו, כשאנשים אומרים כי אני רוצה להרגיש טוב, זה לא עונה לשאלה. אבל באותו מידה, הרצון להרגיש טוב, יכל להוביל אותך, לרצות לישון. לרצות לפצח גרעינים. למה דווקא לראות טלוויזיה? לא, כי כרגע זה מה שגורם לי להרגיש טוב, אבל למה, לא אכפת לי למה אני רוצה להרגיש טוב, אבל למה זה מה שכרגע גורם לי להרגיש טוב דווקא? למה לא משהו אחר? נניח שאין, אז נדפקת? מה זאת אומרת? חיפשת 100% ולא מצאת? עזבת את כל העיסוקים, אמרת, עכשיו אני חייב למצוא תשובה ולא מצאת? בוא אני אקדם אותך. אתם מבינים מה הנושא? תסביר אתה. איפה עצרנו? אתה שואל למה דווקא אני עושה את מה שאני עושה כרגע? למשל אני רוצה לשתות מים, למה דווקא אני רוצה לשתות מים כרגע ולא משהו אחר? אז דעתי זה פשוט בגלל שהדבר הראשון שיש לי כרגע בראש. אבל למה יש לך אותו? למה יש לי אותו? לא בשליטתי. אז אין לך בחירה? זה התחיל מעין בחירה, אחר כך זה הגיע אליי. אתה הגיע אליך, יש לך או אין לך? בסופו של דבר... בתחילתו של דבר, מצד האמת, לא אכפת לי בסופו, בתכלס, אתה שותה שאתה מערבב את הסוכר, אתה בוחר את זה או לא בוחר את זה? לא. בטוח? לא. תלוי איך אני מסתכל על זה, שוב. אז לא. כשאני מגיע לפלוט זה כבר עושה בלגעות. תראה, אני רוצה להגיד משהו, יש פסוק בתנ"ך שאומר, מבשרי חזה אלוה. כאילו דרכי אני אבין את אלוהים, אוקיי? הרעיון הוא שאנחנו כאילו מהגלוי לומדים על הנסתר. כמו בכל מערכת, אתה באמצעות מה שגלוי, אתה מנסה ללמוד על מה שלא גלוי. באמצעות הלוגיקה אני מנסה להבין מה שמעבר, אוקיי? הרעיון הוא שכדי להבין את מה שיש מעבר, אתה קודם כל חייב להבין את עצמך. אם אתה לא מסוגל להבין לפי מה אתה פועל, איך תבין לפי מה אלוהים פועל? או לפי מה המציאות פועלת? זה מה שאני כרגע חושב, שכרגע אין בחירה חופשית, אבל יש אשליה של בחירה. אין חושב. אתה בטוח? מה זה חושב? רק צריך להבין שאם אתה חושב את זה, זה אומר שלא רק לך, אין לי, אין לאף אחד אין. זאת אומרת שאם עכשיו אתה ברחוב עובר, מישהו זורק עליך אבן ואתה כועס עליו, אז אתה טיפש, כי מה אתה רוצה ממנו? אין לו בחירה חופשית. זה בדיוק כמו לכעוס על העץ, למה העץ נפל עליך? בדיוק אותו דבר. כן, אבל אני כל כך רגיל לאשליה שכאילו יש בחירה חופשית. לא, אבל מה האמת? תקשיב, אתה, תראה... האמת היא שאין בחירה חופשית, אבל זה נראה כאילו... אתה יודע את זה או חושב את זה? אולי יש לך ואתה לא יודע שיש לך? זה הדבר שהכי הגיוני שמסדר את כל התמונה. אולי יש לך ואתה לא יודע שיש לך? אולי יש לי מה? אולי יש לך בחירה ואתה לא יודע שיש לך? אולי יש לי בחירה? אולי יש איזה משהו, אולי בגוף שלך ברגל, אם תגרד את הרגל, פתאום תרגיש שיש לך בחירה, ורק לא מצאת את הנקודה הזאת. מרגיש כאילו יש לי בחירה, כמובן, אני יכול עכשיו לבחור, אבל מה הכניס לי את המשפט הזה עכשיו לראש? זה לא אני, זה משהו חיצוני אליי. תראה, אני רוצה... מה מהווה אותי כרגע? משהו חיצוני אליי. תראה. אתה, למשל, וכל הסביבה פה, והעיר, והדברים שקיימים כרגע, דברים שגורמים לי להגיד את המשפט הזה. אולי הפוך, אולי אתה גורם להם להיות כפי מה שהם. לגב וגם. לכולנו ביחד אותה חבילה. תסתכל, אני רוצה להסביר משהו. בסוף התהליך, המטרה זה להרגיש טוב, בסדר? עכשיו, אנחנו מניחים... לא בהכרח, אין לי בעיה... אם לא היית רוצה להרגיש טוב, לא היית בעיה. לא, אין לי בעיה לסבול, אבל... אבל בסוף אני רוצה להרגיש טוב. שאני סובל לשם איזושהי... למה? כי זה יגרום לך להרגיש טוב. מה? כי זה יגרום לך להרגיש טוב. נכון? בסוף. אז מה אמרתי? שבסוף אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו אתה מניח, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. עכשיו אנחנו מניחים, שאם נבין את המציאות נרגיש טוב. בסדר, אני כאילו חייב להסביר פה את החשיבה, את הקו חשיבה. אנחנו מניחים שאם נבין את המציאות נרגיש טוב. אני מניחים. אולי יכול להיות שלא, אולי אם נבין נסבול יותר. מניחים. בסדר? עכשיו, המטרה זה להבין את המציאות באמת.
שבאמת תבין אותה, כמו שאומרים, שתבין את המציאות כפי שאלוהים מבין אותה. שכאילו שתבין אותה כפי מה שהיא. כאילו תבין את האמת האובייקטיבית, מה שנקרא. בסדר? עכשיו, כדי להגיע להבנה שלמה, אתה חייב קודם כל להשתמש ביכולות שלך להבין את עצמך בהבנה שלמה. לדוגמה, אם אתה חושב שאין לך בחירה חופשית ואתה לא חווה את זה, זה אומר שמשהו בתוך, ואתה לא חווה את זה בזמן אמת, כאילו אם כשאתה מדבר עם מישהו, אתה חווה שיש לך בחירה, אבל כשאתה חושב על זה, אתה חושב שאין לך בחירה, זה אומר שאתה עדיין לא מסונכרן עם עצמך בכלל. אז אם אתה לא מסונכרן עם עצמך, איך אתה רוצה להיות מסונכרן עם המערכת? מה זה חווה? שכלי, רשי? חווה, כפשוטו, מישהו עכשיו זורק עליך אבן. מישהו עכשיו זורק עליך אבן. אני דוגמה, מישהו עכשיו זורק עליך אבן? האם אתה חווה את זה כאילו הרוח העיפה עליך אבן? דוגמה קטנה. אתן לך דוגמה נוספת. כשאתה זורק אבן, האם אתה חווה את זה כאילו הרוח העיפה אבן? עכשיו, כי אם לא, אז אתה עצמך עדיין לא אמיתי עם עצמך. כי אתה אומר, רגע, אני חושב שזה ככה, אבל אני לא מרגיש את זה. יש כאילו בתוכך עצמך עדיין, רגע, מחשבות לפה ולשם. אז אם בתוכך, אם אפילו את המערכת הקטנה שקוראים לה אני, אתה לא מבין, איך אתה מצפה להבין את האני הראשון? ברור. מה ברור? תסביר לך, מה ברור? אז מה כן ברור? לא, אני כרגע, המטרה שלי זה להסביר את הקו חשיבה. אוקיי, המטרה שלי שתבין את הדרך, איך שאומרים road map, מפת דרכים, אם אני יודע מתעסקים, מה אתה מתעסק? היום אני מערכות מידע. הוא גם כן, מה אתה מתעסק? בסדר גמור. אתה מערכות מידע של השכל של הלקוחות. אוקיי. המטרה שלי זה להסביר את התהליך. כאילו אני לא אומר לך עכשיו, אני כאילו רוצה להסביר רק שתבין איך מגיעים. אני כאילו אומר לך, מגיעים בסוף ללהרגיש טוב. כדי להרגיש טוב צריך להבין, וכדי להבין אתה צריך להבין את עצמך. בסדר, אני רק רוצה שתבין את הכיוון, כאילו, את הכיוון שלנו. אבל יש פה איזושהי הנחת יסוד, שאתה יכול להבין. הוא. שאתה יכול להבין. חכה, רגע, הוא קודם. אבל אתה תמשיך להרגיש טוב. אני אמשיך לך, אני אמשיך, לא, אבל תבין, אני חייב להסביר לך משהו. להרגיש טוב זה לא ייגמר, אני יכול עכשיו להמשיך לך בלהרגיש טוב. זה לא ייגמר, בגלל זה אני... לא, לא, זה לא ייגמר עכשיו, ברור שזה ייגמר. מה חשבת שזה לא ייגמר? ברור שזה ייגמר. זה שזה ייגמר זה ברור, או שאתה תשתגע, או שאתה תמות, או שתמצא תשובה. אין אפשרות נוספת. נכון? או שתשתגע, או שאתה תמות, או שתמצא תשובה. או שלא תהיה לך שאלה. כשאני מגיע לסיבה, אני תקשיב, אתה תזכור, אני אקדם אותך, אבל אני חייב להסביר לך משהו. אני יכול עכשיו לקדם אותך שלושה מהלכים, למה אתה רוצה להרגיש טוב, בסדר? אבל אני רוצה, אבל זה לא ייגמר שם. לכן אני רוצה בתוכך לתת לך את החשיבה שבבית תוכל לחשוב על זה. אני רוצה לתת לך קודם כל שתבין בכלל מה אנחנו עושים כאן, שתבין למה אנחנו. אני רוצה לדרבן אותך לרצות להבין. אני רוצה להסביר, תקשיב. אני אומר לך ככה, אם כל מה שהיית רוצה בחיים זה להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב, היית מבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. אלא מה? שאתה לא מספיק רוצה. עובדה, שאתה גם רוצה לקרוא, אני אתן לך דוגמה, אם עכשיו היית חולה גוסס, היה מעניין אותך עכשיו מה קורה בוויינט, אכפת לי מה קורה, אני צריך עכשיו תרופה, נכון? זאת אומרת, שאם עכשיו מעניין אותך מה קורה בוויינט, אז אתה לא מספיק רוצה להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. כי אם כל כולך היית רוצה למה אתה רוצה להרגיש טוב, אז מה אכפת לך מה קורה בוויינט, נכון? זאת אומרת, שאתה לא באמת רוצה להבין, עובדה שיש עוד דברים שמעניינים אותך. אם נגיד עכשיו ייתנו לך אוכל וישימו יותר מדי מלח, זה יעניין אותך? כן, נכון? זאת אומרת, שיש עוד דברים שמעניינים אותך בחיים חוץ מאשר להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. לא כל האנרגיה שלך, לא כל הרצון שלך ממוקד שם. רגע, ותבין, וזה מה שעוצר אותך, תבין, כי הרבה אנשים מתכחשים לזה שהם רוצים להרגיש טוב. הוא אומר, לא, אני רוצה לעזור, אני רוצה לעשות חסדים, משקרים, בסדר? עכשיו, אחרי להרגיש טוב יש עוד הרבה שאלות שצריך להיכנס לעומק, לעומק, לעומק. אבל כדי שאתה תצליח להיכנס לעומק, אתה צריך ממש לרצות. כדי להגיע לסוף, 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 אתה צריך ממש לרצות. אני עכשיו מנסה להסביר לך למה כדאי לך לרצות. אנחנו עוד לפני בכלל מה זה. כי אם לא תרצה, כי אם אתה לא באמת תרצה, אז הטיק טק תלך לאיבוד בחיפוש. אתה תגיד, עזוב, זה מורכב לי מדי ותלך לישון. תבין? אני רוצה שתבין בכלל למה אתה חייב להבין את זה. אתה הבנת אותי? כן. תסביר. אני מסכים איתך לגמרי. אם אתה מסכים, תסביר. וגם אם אתה לא מסכים, תסביר. אני חושב בבית וכן חושב על...
אני רוצה שתסביר לי למה זה חשוב להבין את זה. זה לא אכפת לי, מבחינתי אל תבין את זה, רק תסביר לי למה זה חשוב להבין את זה. למה חשוב להבין? למה חשוב להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב? אני קודם אמר, אני ניסיתי להסביר למה זה חשוב להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. למה זה חשוב כל כך להבין את זה? למה בלי זה אי אפשר, אין אפשרות להבין את המציאות בשלמות? מסיבה פשוטה, כי זה תהליך קטן בתוך המציאות. יש לנו מציאות שיש בה מלא דברים. אם אתה לא מסוגל להבין דבר קטן, איך תבין את הדבר הגדול? אתה מבין את זה כאילו? אני מבין. לכן, לא, לא, אתה חייב להבין את זה. שלכן, רגע, שלכן, כשבן אדם שואל מי ברא את אלוהים, יש אלוהים, אין אלוהים. קודם כל תשאל מי ברא את עצמך, רגע, מה איתי בכלל? כי אחרת חבל על הזמן. עכשיו, כל הרבנים, נגיד, החוכמולוגים, נגיד, מביא לך מי ברא את אלוהים מזה? את עצמם מבינים כבר? את עצמם לא מבינים, אז איך הבינו את אלוהים? תבין, כאילו, בן אדם עוד לא מבין, אפילו דבר אחד שהוא עושה הוא לא מבין. למה הוא חושב את המחשבות שלו הוא לא מבין? והוא כבר שואל, אבל למה אלוהים חשב לברוא אותי? מה, אתה עצמך יודע מה אתה חושב? את עצמך עוד לא הבנת בכלל. למרות שאם לא תבין למה הוא רצה, אתה גם לא תבין למה אתה רוצה, כי בשרשרת, בסוף אתה צריך להבין אותו, כן? אבל אתה הבנו את העניין? טוב, תמשיכו. מה, איפה אנחנו מתקדמים? עכשיו אתה רוצה שנתקדם, למה אתה רוצה להרגיש טוב? אה? כן? מישהו פה יודע למה אתם רוצים להרגיש טוב? איך מתקדמים מכאן? בוא נשאר כאן, איך מתקדמים? אתה אמרת אין סיבה מתי שהוא... שכח, יש סיבה, עזוב, לא אכפת לך, בוא נלך עכשיו, אתה רוצה להרגיש טוב? למה אתה רוצה להרגיש טוב? מישהו יודע למה? אתה לא רוצה להרגיש רע. אה? אתה לא רוצה להרגיש רע. טוב מאוד, למה אתה לא רוצה להרגיש רע? אתה רוצה להרגיש טוב. איך מתקדמים מכאן? אני חושב שזה משהו אבולוציוני, איזשהו תהליך שעברנו באלפי שנים. אתה כרגע רוצה להרגיש טוב? כן. האם אתה מקבל, האם ההסבר שיש איזה משהו שאני מספק אותך? משהו שהוא תבוא בי. יש איזושהי נקודה... למה הוא תבוא? רגע, לא, לא. זה איך פותח המנגנון של עצמי. אבל לא למה כרגע הוא ככה. במקרה זה התפתח שזה... אתה הולך עכשיו על קטע של אבולוציה. בסדר, בסדר, יש תהליך הזה בדי.אן.איי שלי מושרש בי שאני ארצה לשתות. אני חושב שהתשובה ללמה יכולה להיות גם ככה. פשוט. זה מספק אותך? זה כמו ש... אתה חייב לקלוט. כל הסבל בעולם נוצר בגלל שאנשים רוצים להרגיש טוב. האם זה נכון או לא? בין היתר, כן. יש עוד סיבה שאנשים סובלים בלי שהם רוצים להרגיש טוב? אפשר לסבול בלי לרצות להרגיש טוב? סיבות לסבל יש הרבה, אבל... לא, יכול להיות בין... מודעות... לא, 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 לא. האם יכול להיות בן אדם אחד בעולם שלא ירצה להרגיש טוב ועדיין יסבול? אדם שלא יוצא להרגיש טוב, עדיין לסבור. אם יש, יכול להיות? לא יכול להיות. תחשוב. יכול להיות, אם אתה לא רוצה להרגיש טוב, אז איך אתה סובל? אוקיי? אז זאת אומרת שכל הסבל בעולם נוצר בגלל שאנשים רוצים להרגיש טוב. זאת אומרת שכשבן אדם בא לפסיכולוג... אני צריך לחשוב על זה, אני לא... בסדר, תחשוב אחר כך. כשבן אדם בא לפסיכולוג ואומר, רע לי, אני סובל, יש לי חרדות, קשיים, זרקו אותי, פיתרו אותי, אני חולה, לא משנה מה, אז זאת אומרת שהסיבה האמיתית למה רע לו זה ככה? כאילו, זה באמת מספק אותך, כאילו? בוודאי שלא. אז יפה. אז אם זה לא מספק אותך, אז אל תתן לי תשובות שלא מספקות אותך. כי תבין, כי... אה? תלוי מצב, אני אומר, זאת אומרת, תלוי מה רע לך. למשל, אם... ממש ממש חכנו על זה, סתם ניקח דוגמה פיזית, נגיד יום נורא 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 חם, אני רוצה להיכנס לחדר עם מזגן, משהו פשוט. רע לי כי פיזית, לא נעים לי, לא נוח לי. אז מה? וזה לא עושה לך טוב, אז אתה רוצה להרגיש טוב. נכון. אבל שאם לא אכפת לך לסבול, לא היית הולך למזגן. לא הכאב מציק לך. טוב, בוא אני אגיד לכם איך מתקדמים, הנושא פשוט, אוקיי? הסברתי את זה, נסביר את זה עוד פעם, לקשיי הבנה. למה אני רוצה להרגיש טוב? זה כמו שאמרתי לך קודם, על שאתה מתחיל להניח הנחות, שאלות מורכבות. בוא נתחיל לצמצם את השאלות. כשאתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב, מה הדבר הבסיסי יותר? יש כמה דברים בסיסיים יותר. קודם כל, האם באמת אני רוצה להרגיש טוב? אבל נניח שכן, בסדר? עכשיו, השאלה היא זה, למה אני בכלל רוצה? נכון? מה נכון? עד שאתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב, אולי אם אני אבין למה אני בכלל יש לי רצונות, למה בכלל אני רוצה משהו? בוא נניח שהיית רוצה להרגיש רע, גם את השאלה? למה אני רוצה להרגיש רע, נכון? זאת אומרת,
השאלה היא, כאילו, בן אדם שואל, למה אני רוצה להרגיש טוב? אני אומר לו, רגע, רגע, בוא תלך צעד אחד אחורה, כאילו, בוא תצמצם, תתחיל להגיע, תתכנס, כאילו, פנימה. כל מי שואל למה אתה רוצה להרגיש טוב, זה שאלה מה אני בכלל רוצה. מה הבנת? מה הבנתם? אותו דבר כמו, למה אתה חושב כך? רגע, למה אני בכלל חושב? למה בכלל יש לי מחשבה? למה אתה מרגיש כך? רגע, אבל למה בכלל יש לי הרגשות? למה בכלל אני מרגיש? מה הבנתם? תסבירו. שהרצייה קודמת לתחושה הטובה או הלא טובה. אלמנט הרצייה בעצם זה בעצם זו השאלה המקדימה והנכונה. יש לנו תמיד, תזכור, יש לנו אלפי שאלות בשרשרת, בסדר? נגיד, למה אני רוצה את הרכב הזה? למה אני רוצה רכב? למה אני רוצה להגיע לעבודה? למה אני רוצה לעבוד? למה אני רוצה את הכסף? יש לנו תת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 
למה אני בכלל רוצה? אתם חייבים לראות את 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 הפיצולים. מי זה אני שבכלל רוצה? חכה, זה נכון. רגע, שנייה. הנושא, מה שאני רוצה להסביר, כי יש פה לוגיקה, מתודולוגיה, שאיתה מגיעים עד הסוף. יש לנו תמיד, יש לנו, זה הכל באופן יחסי, יש לנו מחויב ואפשרי. נגיד, הרצון, נגיד אני בטוח רוצה רכב, אבל אפשרי שאני אשא ברכב אדום, אפשרי ברכב צהוב, בסדר? יש לנו מחושב. עכשיו בוא נלך צעד אחד אחורה. אני בטוח רוצה להגיע לעבודה, אפשרי שזה יהיה ברכב, אפשרי שזה יהיה ברגל. יש לנו תמיד, כאילו לפני ואחרי. כאילו קודם כל רציתי להגיע לעבודה, אז יכולתי או ברגל או ברכב, אחר כך רציתי רכב, אז יכולתי או ברכב צהוב או ברכב אדום, עכשיו אני רוצה רכב אדום, עכשיו אני רוצה רכב אדום בצורה כזאת או אחרת. נכון? עכשיו הרעיון הזה תמיד לנסות לבדוק מה קדם למה. עכשיו, מה שאני אומר, שגם הרצון להרגיש טוב הוא לא הראשון. זה לא השאלה הראשונה. זה לא השאלה את כל השאלה, זה יפה עוד שאלה. למה בכלל? באופן יחסי, זה שיש לך רצון, קודם כל למה בכלל יש לך רצון? אחר כך למה יש לך רצון להרגיש טוב? אגב, להרגיש טוב הוא שווה ערך להיות מאושר? נניח, אין לי בעיה. תגיד, אם הרצון הראשון שלך זה להיות מאושר, אז למה אני רוצה? למה רוצה להיות מאושר? למה אני בכלל רוצה? לא משנה. מה הבנת? מה אתה הבנת? למה אתה הבנת מה צריך לחפש במקום השאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב? יש לי רצון, אבל עכשיו, אוקיי. יש לי תשובה, למה יש לי רצון? אם היית, אתה בטוח שאין לזה תשובה? לא, לא בטוח, אבל... כי אם היית בטוח, לא היית פה. נכון, אבל... אי אפשר לחיות בלי רצון. למה? לכיסא יש רצון. אבל לך, כל מה... מה אני שאלתי? מה אני שאלתי? לכיסא יש רצון. יכול להיות, מה אתה חושב? נו? אני אגיד לך מה אני חושב, אני חושב שבן אדם לא נורא טבול הרסל, כמו שהכלב, לפני שהוא, סליחה... רגע, חכה אתה, אנחנו קודם כל איתו. לא, אבל נסיים את הלוגיקה, היינו באמצע מהלך. היינו באמצע מהלך. הנושא פשוט, כמו שאתה קיים עם רצון, אתה יכול להיות קיים בלי רצון. אתה יכול להיות דומים לצורך העניין. אני לא יכול להגיד מה אני שואפה על זה. מה? אני לא יכול להגיד מה שואפה על זה, אבל... מה זאת אומרת? זה יכול להיות. ברמה התיאורטית, יכולת עכשיו להיות דומם? יכולת להיות מודע לעצמך תוך כדי שאתה דומם? יכול להיות שהכיסא מודע לעצמו והוא דומם. יכול להיות שהוא מודע, אומר, אני כיסא, אבל אין לי רצון לזוז. יכול להיות, נכון? מה אתה שונה בדיוק מכיסא? מה, שאתה זז? שאתה עוצה צלילים? הנה, גם הוא עושה צלילים. הנה, הוא גם זז. מה, קרה? אני דחפתי אותו, האוויר דחף אותך. מה ההבדל? אני אומר, יש לך רצון. למה בכלל יש לי רצון? עד שאתה שואל, למה אני רוצה להרגיש טוב, תשאל למה בכלל יש לי רצון. אוקיי, אבל לא, אתה צריך להבין, זה לא אוקיי. זה אומר שמעכשיו, כל האנרגיה שלך, במקום למה אני רוצה להרגיש טוב, זה למה יש לי רצון. ואם רע לך בחיים, אז רע לך לא בגלל שאתה רוצה להרגיש טוב, אלא בגלל שבכלל יש לך רצון. אז רע לי בגלל שיש לי רצון? כן. עד היום חשבת שרע לך כי אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו אני אומר לך, רע לך כי בכלל יש לך רצון. כי תבין, מה אנחנו שוללים? כאילו, אתה אומר, אם לא הייתי רוצה להרגיש טוב, אז במילה לא היה לי רע. אז במילה לא הייתי רוצה שלא לסבול, בסדר? עכשיו אני נצא אחורה. אם לא היה לי רצון, אז בכלל לא היה בעיה.
אני, כאילו, אתה חייב שמעכשיו, כשאתה רואה אנשים, ואתה שואל לגב, למה הוא רוצה את הדבר? שאלה, למה בכלל יש לו רצון? נגיד, כמו למה הפלסטינים לא רוצים? לא, לא, למה בכלל יש להם רצון? מאיפה אומרים בכלל הרצון שלהם? מה זה רצון? יפה. עכשיו, מה השאלה הבאה? עכשיו שאתה שואל, רגע, אבל למה יש לי רצון? מה השאלה הבאה? רגע, מה השאלה? מה זה רצון? נכון? כי אתה אומר, רגע, אבל למה יש לי רצון? רגע, אולי נבין מה זה רצון? אז נבין למה יש לי רצון? מה זה רצון? מה שאנחנו עושים, תתרכזו, אני חייב להסביר משהו. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מקדים את השאלה. כאילו יש לנו איזה, יש לנו ספקטרום מסוים של למה אני רוצה להרגיש, נגיד למה רע לי. ואז זה מצטמצם ללמה אני רוצה להרגיש טוב, ואז זה מצטמצם ללמה אני רוצה. ואז זה מצטמצם למה אני רוצה, למה זה רצון. בסדר? עד שאנחנו נגיע לשאלה. ואז שאתה תהיה מרוכז בשאלה הרצינית, אתה תתקדם, אחרת אתה סתם מסבז אנרגיות. אבל תאר מה זה רצון, במילים אחרות זה לא רק מעביד רצון. אתה צריך להגיע לדבר שאתה תבין אותו. לא בשבילי, לי אתה יכול לספר מילים אחרות. אתה צריך אתה להבין אותו. רגע, אז שאלנו שאלה, מה זה רצון? מה זה רצון? יש עצם. יש איזשהו משהו. נכון. משהו פיזי, נניח, מתמוקד. נכון. יש אותי ויש את המחשבה שאני רוצה, את המשתות, את המחשבה. אבל מה זה רצון? המשיכה הזאת ל... תחושה מסוימת. תחושה... מה זה תחושה? תחושה עוזר. לא, זה לא עוזר, זה החלפנו דבר, זה מה שאמרת, זה החלפנו מילה. מה זה רצון? רצון יש תוקקות. זה רק החלפת לי את המילים, רצון זה wish. תחושת חוסר, אבל זה אותו דבר, זה אותו דבר. לא התקדמנו בזה לשום דבר. לא התקדמנו לשום דבר. כי החלפת את המילים. רצון זה חוויית חסר. לא, זה כן דרך אגב, כי חוויית חסר זה מעניין. חסר. זה כבר משהו, מה זה חסר? למה זה חסר? יש חסר, אין חסר. אבל שנייה, אבל מה זה רצון? לא, בוא לא נחליף אותו. מה השאלה הפנימית יותר ממה זה רצון? יש שאלה כאילו על מה זה רצון? מה אתה חושב? אתה חושב שהשאלה של כל השאלות זה מה זה רצון? הוא באמת, נראה לך, זה השאלה הכי קשה. שאלות יותר פנימיות. והנה, אני חקרתי וחפרתי את הדברים האלה. מה זה משנה? וכל פעם מצאתי עוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, עד שהגעתי לשאלה הראשונה. ואז הסתבכתי בה, ואז אמרתי שהכל אחד, וזה נגמר השאלות. כי אם אתה לא מבין מה זה רצון, אז גם לא בשביל מה אתה חי. זאת אומרת, אני רוצה ולכן אני עושה. רגע, אבל מה זה רצון? אולי רצון זה בכלל כללה שזה שד כילל אותך. אז למה אתה כל כך מנסה לעשות את מה שאתה רוצה? אולי מה שאתה רוצה זה בכלל תמור לנסות להילחם בו. אנשים כאילו אומרים, רגע, אבל זה מה שאני רוצה. אבל מי אומר שמה שאתה רוצה זה טוב? אולי אתה בכלל צריך לפעול הפוך מה שאתה רוצה. אולי רצון זה בכלל שיעבוד. למרות שגם לרצות להילחם ברצון זה שיעבוד, כן? נגיד שאני אגיד, טוב, מעכשיו אני נלחם ברצון של עצמי, אז אתה גם רוצה, לא הצלחת לעשות שום דבר. טוב. אם אני רוצה להילחם דברים כי צריך, אני צריך לעשות משהו, למה? כי יש לך רצון. כי בסופו של דבר... למה? כי בסופו של דבר אתה תמות. כי מה? עיקר לי אגב. ואז מה? אם לא יהיה לך רצון, לא יהיה לך בעד כאבי גב. לא, אבל אם לא יהיה לך רצון, לא יהיה בעיה. לא, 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 לא. אם לא יהיה לך רצון, לא יהיה בעיה. אבל, אוקיי, נכון, אבל הוא אומר שאם יש גבל גם, אז אתה עושה משהו. יש לך רצון, אבל... אבל למה יש לך בכלל רצון? למה בכלל אתה רוצה... איך בכלל נוצר הרצון בכלל? אתה אומר, כי אני רוצה להרגיש טוב, וזה יגרום לי להרגיש רע. אז אתה אומר, טוב, ולמה דווקא זה יגרום לי להרגיש רע? ולמה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? ולמה בכלל אני רוצה? למה בכלל אני חווה חסר? נו, מישהו פה יש לו תשובה? מה השאלה לפניכם? איזה שאלה יש לפניכם? מי הוא האני שבכלל שאנחנו מדברים עליו? מה זה אותו אני? בוא נסביר. אני רוצה... תראו, הנושא הוא פשוט, שנייה, הנושא הוא פשוט. תקשיב. אני קודם אמרתי לך, תנסה להגיע לדבר אחד שהוא מוחלט, נכון? דבר אחד שהוא מוחלט פירושו, להגיע לדבר אחד שקיומו מוכרח. זה נקרא מוחלט. כל דבר שקיומו לא מוכרח, אז הוא לא מוחלט. אם הוא יכול לא להיות קיים, אפילו רעיון, אם הרעיון הזה יכול לא להיות קיים, אז הוא לא מוכרח. לא מוכרח שהוא קיים, אולי הוא לא קיים. תתרכזו. הרצון לקנות רכב, הקיום שלו תלוי ברצון להגיע לעבודה.
הרצון להגיע לעבודה תלוי ברצון אחר, תלוי כל דבר, הקיום שלו תלוי בדבר אחר, יש משהו שמקיים אותו. אוקיי, הרצון להרגיש, הרצון זה תלוי ברצון להרגיש טוב. עכשיו, הרצון להרגיש טוב תלוי בקיומו של הרצון. ובמה תלוי קיומו של הרצון? בקיומו של האני. נכון? אם אין אני, אין רצון. האני הוא הפרופרטי של הרצון. יש לנו רצון, לא, הרצון הוא הפרופרטי של האני. יש לנו אני, שאחד מהתחושות שלו, אחד מהתיאורים שלו זה רצון. יש לו רצון, יש לו היעדר רצון, יש לו מילוי רצון, יש לו סיפוק רצון, יש לו רצון גדול, יש לו רצון קטן, יש לו סבל בגלל רצון, אוקיי? אבל קודם כל יש לנו איזה אני, שעליו אחד מהתחושות שלו, יש לו מגוון תחושות, תחושות, נגדיר את זה בכל הגדרה, זה לא משנה, ואחד מהדברים זה חוויית רצון. הוא יכול לחוות סאונד, הוא יכול לחוות ראייה, הוא יכול לחוות רצון. נכון? נכון או לא נכון? אז מה אנחנו... עכשיו, אתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב. רגע, אבל מה זה רצון? למה אני בכלל רוצה? רגע, אבל מה זה רצון? רצון זה... רגע, אבל זה תחושה של... לא, זה... אם אתה לא תבין מה זה האני שרוצה, אז איך תבין מה זה רצון? האם יכול להיות רצון? האם יכול להיות רצון בלי שאתה תרצה אותו? בתיאוריה כן, יכול להיות. כן, יכול להיות שתהיה מחשבה בלי שיחשבו אותה. יש לנו... אתה חושב שהמחשבה קיימת בזכותך? אולי כשאתה מתחבר למחשבה, אתה חווה אותה, אבל היא קיימת גם בלעדיך. כן, לא, שנייה, רק עוד שתבינו. יש, רבי נחמן אמר, יש חשק, חושק ונחשק. יש לנו את החושק, את זה שרוצה, יש לנו את הנחשק, את הדבר שאותו רוצים, יש לנו את החשק שמחבר ביניהם. אבל זה שלוש ישויות שונות. זה שלוש ישויות. יש לנו שכל, משכיל ומושכל. יש לנו את השכל, השכל זה מה שבאמצע, המושכל זה דבר שנמצא בתוך השכל, והמשכיל זה מי שחושב את השכל. יש לנו כאילו את זה שחושב את המחשבה, את המחשבה ואת הדבר שחושבים עליו. השכל קם בלי קשר. הכיסא קם בלעדיך? אז למה שהמחשבה על הכיסא לא תהיה קמת בלעדיך? אתה יכול להגיד שעליך אין משמעות, בסדר? יכול להגיד. אני רק רוצה... אתם מבינים את הנקודה? יש הרבה אסכולות בפילוסופיה, כמו סוגיציזם, שבעצם אומרת ששום דבר חוץ מהאני לא קיים. זאת אומרת, אין קיום לדבר אם אני לא חושב את הדבר. ביחס אליך אולי הוא לא קיים. תקשיב. כשאתה אומר אני חושב, פירושו שאני והמחשבה שלי זה שניים שונים, שתי ישויות, נכון? אם הם שתי ישויות, מי אמר שקיומן תלוי אחד בשני? אולי אתה, אם אתה לא תהיה קיים, אתה לא תצליח להתחבר לחוויה. אם אתה לא תהיה קיים, אתה לא תצליח להתחבר לחוויה של הקיר שמאחוריי. אבל זה לא אומר שהקיר לא יהיה קיים, נכון? כל מה שבאתי להגיד, שגם להיות בטוח שאם אני לא יהיה קיים, לא יהיה רצון, לא, לא נכון, אוקיי? אם אני לא יהיה קיים, אז אני לא ארצה. כי אני לא יכול לרצות בלי שאני יהיה קיים. כשאתה אומר, אני רוצה, יש פה שתי ישויות. אנחנו צריכים להגיע לצמצום. כשאתה אומר, אני רוצה לנסוע ברכב אדום. אז נצמצם אותו, נוריד את הרכב האדום, נגיע לרכב, נוריד לנסוע. אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו נוריד את הטוב. אז נשאר אני רוצה, אני יש לי רצון, אני. כאילו אם אין אני, אז אין את כל השרשרת, אוקיי? אז במקום להבין מה זה אני רוצה להרגיש אותו, מה זה אני רוצה, מה עכשיו צריך להבין? מה זה אני, נכון? ברור לנו? זאת אומרת שבמקום לשבת ולשאול למה אני רוצה להרגיש אותו, מה אני צריך לשאול? מה זה אני? הנה, קידמנו אותך. כי אתה שאלת שאלה לא נכונה. על מה זה אני, איך אפשר לענות? אוקיי, רגע, יש עוד שאלה לפני כן. לא. אתה בטוח שלא? לא, אתה חייב לקלוט. היינו... אתה מבין, כל המיקוד של האנרגיה שלך צריך להיות, במקום בלשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, לשאול איך הגענו ל... לא. מה זה אני? נכון? עכשיו אני אחדד לכם משהו. אוקיי, איך מתקדמים? נו, לא מסובך. שואלים. מה שואלים? האם אני? לא, נניח, כן, האם אני? כן, האם אני? לא, אבל בוא, עזוב, בוא נלך, חכה. בוא נניח שאני, עכשיו מה אני? בסדר? עזוב, בוא נלך צעד. לא עובד מאחורי אני. נכון, אבל מה, רגע, מה? אוקיי. מי הוא זה ששואל את השאלה? לא, זאת השאלה. אני. מה זה
זה אותו דבר, מי שואל את השאלה עצמי, בסדר, מה זה עצמי? גלו לאותו נקודה. נו, בואו תסתכלו מה עשינו בלוגיקה. היה לנו רצון להרגיש טוב, רצון להרגיש רע, מה המכנה המשותף שלהם? ששניהם רצון, נכון? היה לנו אחר כך רצון. הוא במכנה משותף עם כל שאר החוויות של האני. נכון? עכשיו יש לנו אני. האני, מה, בתוך איזה קבוצה הוא נמצא? יש לנו כאילו קבוצות. הכל. בתוך? הכל. נכון? מה נכון? תסביר. כשאתה שואל מה זה אני, יש שאלה פנימית יותר. למה אני שייך? לאיזה קבוצה? ל? במה תלוי קיומו של האני? במציאות. לדוגמה, בקיומו של מה שישנו. האני... ביש. האני הוא אחד מהדברים שישנם. במה תלוי קיומו של אני? בוא נלך. קיומו של הרצון להרגיש טוב, תלוי בקיומו של הרצון. קיומו של הרצון שלי, לא קיומו של הרצון, קיומו של הרצון שלי תלוי בקיומי. וקיומי תלוי ב... בפלטפורמה של האש. מה? בקיומה שלו, במה זה תלוי קיומו של... לא, במה זה תלוי? לא האם. אנחנו לא באים ישו אין. במקום. בקיומו נגיד של מה שישנו. בקיומו של כל מה שישנו. אם לא היה קם שום דבר, היה קם אני? לא. נכון? לא יודע מה זה אני. חכה, לא, שנייה, אני, מאוד פשוט, תתרכז. הרצון להרגיש טוב הוא לא קדוש, הוא ביטוי של הרצון. הרצון הוא לא קדוש, הרצון הוא ביטוי, הוא סך הכל תחושה, כמו שיש חוש, ריח, שמיעה, ראייה, יש רצון. כאילו הכנסנו אותו למכנה משותף. האני שלי הוא שייך למשפחת הדברים שישנם, יש כיסא, יש חולצה, יש אני. אני לא אכפת לי כמה, הוא קיים. הוא קיים, אני שואל, אתה קיים, אתה קיים. לא, אנחנו הולכים צעד אחורה. נניח שהוא קיים, אז אם הוא קיים, הוא שייכת למשפחת כל הדברים שקיימים. אז במקום לשאול מה זה אני, צריך לשאול מה זה מה שקיים. במקום לשאול, אתה אומר אני רוצה להבין מה זה אני, אבל האני הזה הוא חלק מאין סוף דברים אחרים. יש מציאות שיש בתוכה מלא דברים, ואחד מהדברים זה אתה. מה זה אני? רגע, בוא תבין מה זה המציאות הזאת בכלל. אטומים בתנועה. אז האני שלך זה אטומים בתנועה. זה מספק אותך? ממש. לא, וגם למה לא? כי מה זה אטומים בתנועה? מה זה אטומים? מה זה תנועה? משהו פיזי, יכול להיות שזה גם מטאפיזי. מה זה מטאפיזי? משהו שלא... אתה צריך בסוף להגיע לנקודה שיגמרו לך, אתה צריך להבין את זה בצורה כזאת, שאתה תבין שנגיד, אתה חייב להבין, בוא נניח שזה אטומים, זאת אומרת שהרצון שלך לקנות רכב הוא אטומים. כי הרצון להרגיש טוב הוא, הרצון רכב זה הרצון להרגיש טוב, הרצון להרגיש טוב הוא רצון, הוא אני, שזה אטומים. אז זאת אומרת שהרצון שלך לקנות רכב הוא אטומים. לא, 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 בהנחה, אבל אתה אמור להגיע להבנה, שתיכנס בך, שאתה תחווה את זה, שכשאתה תגיד למישהו אני רוצה לאכול, אתה תבין שזה אטומים. אין לזה שום קשר בשום צורה למה... עוד שאלה, ומה זה, ומה זה? יהיה, אל תדאג, אני יהיה. אין סוף כזה? אולי. מה זה? אתה ממהר בזמן? לא. תגיד כן. רוץ יותר מהר. אוקיי. רוץ, אתה צריך למהר. תגיד, רגע, אבל זה לא נגמר, אז בוא נרוץ, נתקדם. אנחנו, תשים לב על שאנחנו עושים צמצומים. זה לא שאנחנו, נגיד, שואלים, מה זה רצון? זה תחושה. מה זה תחושה? זה חוויה. אנחנו לא באותו רובד. אנחנו כאילו נכנסים פנימה. נכון? אנחנו כן, בסוף נגיע לאיזה משהו שאולי לא נבין אותו. יכול להיות. אוקיי. אז מה הבנו? איפה עצרנו? באני. בקבוצה של היה. שאני בקבוצה של היש. אה? האני שלך הוא חלק ממשהו נוסף. האני שלך הוא חלק מכל מה שישנו.
לא נכון, לא אוקיי, אנחנו צריכים להתקדם, לא אוקיי, אתה צריך להבין את זה. זה לא אמונה, אנחנו לא מאמינים. מאוד פשוט, במה תלוי קיומו של האני? האני שלך יכול להיות קיים בלי שיהיה עולם נגיד, בלי שתהיה מציאות, בלי שיהיה מקום וזמן, בלי שיהיה משהו קיים. במה תלוי קיומו של האני? אם שום דבר לא היה קיים, האם היה קיים האני? מה אני שאלתי? אם שום דבר לא יהיה קיים, האם האני שלך יהיה קיים? לא. לא, זאת אומרת שהאני שלך תלוי בקיומם של דברים. או באפשרות שיהיו קיימים דברים, בסדר? נכון? אני מתחיל להגיד שיכול להיות שגם... רק אחד קיים, כן. מה? רק אני קיים. בסדר, בסדר, בסדר. יכול להיות שרק אתה קיים, בסדר. יכול להיות שרק אתה תהיה קיים. לא רק אתה קיים, כי עובדה שקיים אתה, קיים את המחשבה שלך, קיים עוד דברים. בפועל, אם רק אתה היית קיים, לא היה לך שום שאלה. כשיש לך שאלה, זה תמיד יש פה כמה ישויות ואתה מתחיל להתלבט ביניהם. יש התלבטות, מתלבט, אני עצמי, שאלה, שואל. כרגע לא רק אתה קיים, בסדר? אבל האם, יכול להיות שרק אתה תהיה קיים, אבל עדיין צריך שמשהו יהיה קיים, צריך שמשהו יהיה קיים. ולכן השאלה הנשאלת היא, זה מהו קיום? מה זה מציאות? מה זה מציאות? מה זה? אטומים. מרחב מקום. חכה, חכה אתה. זה מספק אותך? לא, רגע. לא, אני אסביר לך למה. כי זה מספק אותך? מרחב מקום וזמן. אתה לא מבין שזה לא עונה כלום? כי מה זה מרחב מקום וזמן? נכון, נכון, רגע, שנייה, אבל בוא נראה שזה אפשר. דרך אגב, שאמרת מרחב מקום וזמן, התכוונת למרחב מקום וזמן חומרי, או מרחב מקום וזמן פילוסופי? חומרי, רגע. כי התודעה שלך לא תלויה במרחב מקום וזמן חומרי. לא, התודעה שלך תלויה במרחב מקום וזמן חומריים? אתה לא תופס מקום וזמן חומרי. אתה נראה משהו מטאפיזי. אלא אם כן אין תודעה. משהו מטאפיזי, שהוא לא מקום בזמן. חכה, אז בוא נעצור שנייה, בוא נעצור, כן. יש לי בעיה, אנחנו הולכים לאיזושהי שרשרת של צמצום, שהיא מאוד לוגית והגיונית. של להיכנס פנימה לתוך המהות של הדבר. יפה. שכאשר אתה תרצה, שכאשר מישהו יזרוק עליך אבן, ואתה לא תרצה שהוא יזרוק עליך אבן, אז הרצון שלך, שאתה תבין את הרצון שלך, שכשאתה תגיד, אני לא רוצה שיזרקו על האבן, אתה תבין שהרצון שלי הוא בעצם משהו שמתהווה לזמן, שמתהווה למקום, שמתהווה לעני, שמתהווה לרצון, שמתהווה לרצון להרגיש טוב, שאתה תבין את זה. אם תבין את זה, זה הכל, רק תבין את זה. אני יכול להבין את הקשרים האלה, בינתיים, פחות או יותר, אבל אני לא יכול להבין את כל אחד מהמרכיבים שעומד בפני עצמו. ברור שאתה לא יכול להבין. זאת אומרת, אם תשאל אותי עכשיו, כן. מה זה רצון? לא יודע. זה בדיוק מה שאמרנו, נכון? כי הוא לא יודע. למה לא? כי מה קשר לך? אם תגיד לי שהרצון הוא פרופרטי של אני כן יכול לתפוס את זה. ואת שניים אתה לא מבין בפועל. זאת אומרת, אני לא מבין את כל אחד המחירים, אני לא מבין. מסיבה פשוטה, למה? מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. כי אתה לא מבין את ה... אבל מה זה? מה זה הדבר הזה? בדיוק. מה זה הדבר הזה? אמרנו מה זה אני, נכון? אמרת, אני אשחלק... ממש ישנו, ממש שכן. אז זה בדיוק לא כאילו בלחלק ניגוד. לא. לא, כי הרחב, כי ירדנו לעומק. לא, כי ירדנו לרובד שמתחת. מה זה חלק ממה שיש פה? לא, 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 לא שאלנו מה... לא, תסתכל. אמרנו מה זה אני. עכשיו, במקום מה זה אני, אנחנו עורדים פנימה יותר. האני הוא חלק, הוא חלק מהכל. אז מה זה הכל? לא מה זה החלק. אוקיי, אז חלק מהמודל בעצם מה זה אני? מה זה הכל עכשיו? מה זה המציאות הזאת? אני זה חלק מהמציאות, אז מה זה המציאות? מישהו פה חושב שאני זה המציאות? בוא נניח שאני זה המציאות, אז גם מה זה המציאות? מציאות זה מילה מבלבלת, אני אגיד לך מה זה מציאות, מציאות זה מה שמצוי, מה זה נקרא להיות מצוי? אני לא יודע, יכול להיות שאנחנו חולמים איזושהי מציאות שבכלל לא קיים. לא, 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 אם אתה חולם אותו זה אומר שהוא קיים כחלום. קיצרתי לך את הדרך, במקום להסתבך אם זה חלום או לא, גם אם זה חלום, תשאל מה זה חלום. לא, כי יש המון מציאויות, יש המון מצבי תודעה. ומה המכנה המשותף של כולם? שהם מצויים. הם מצויים כחלום, הם מצויים כדמיון, הם מצויים כחלום של אלוהים, הם מצויים כדמיון של אלוהים. לא משנה, אבל הם מצויים. מה זה מה שמצוי? מה מצוי? אבל בואו נעצור כאן שני, אוקיי? רק שתבינו את העניין. זה עצמו... אמור לשנות את החוויה
שלכם, לשנות את החוויה. ואם זה לא משנה את החוויה, זה אומר שעדיין, זה, תראו, כי מבחינה פורמלית, עכשיו אנחנו כבר לא שואלים למה אנחנו רוצים להרגיש טוב, אנחנו שואלים מה זה מה שקיים, בסדר? מבחינה פורמלית. אבל, בפורמלי, אבל בפועל עדיין בן אדם שואל את עצמו, אבל מה אני רוצה, את זה או את זה, הוא לא שואל מה זה קיים. אז כאילו מחר אני הולך לאן שהוא, אני עושה משהו, אני צריך לראות את זה אחר, כמו שאני... אני אסביר לך, כן, אסביר לך גם למה, אסביר לך למה. כי אם בעצם הבנו שהאני הוא חלק ממה שקיים, והצלחנו להסתכל עליו כעל חלק ממה שקיים, זאת אומרת שאנחנו גם הורים בעצם הבנו שהאני הוא חלק ממה שקיים, והצלחנו להסתכל עליו כעל חלק ממה שקיים, זאת אומרת שאנחנו גם הורים לחוות אותו ככה. זאת אומרת שכאשר אתה אומר אני ואתה אומר כיסא, אתה אמור להבין שזה דבר, שזה אותו דבר בכלל. למה? למה זה דבר? אני אסביר לך. זה שאנחנו חלק מהקבוצה. אתה אמור לחוות את עצמך מהפרספקטיבה של הקבוצה, תסתכל. אם עד היום שאלת את עצמך מה זה אני, בסדר, מה זה אני? מה זה אני? מה זה אני? לא יודע, אין לי מושג. עכשיו אני אומר לך, רגע, יפה, אבל זה אומר שכשאתה אומר את המילה אני, אתה צריך לזכור שזה חלק ממשהו אחר, זה לא אני. לא, לא, יש משהו שאתה חלק ממנו. חלק מהכל, מי אמר שאתה אני זהו? מה אתה חושב? לא, אם היית אותו דבר, לא היית שואל, נכון? יפה. אבל, שניכם קיימים, שניכם חלק מקיום אחד, שניכם חלק מישות אחת, נכון? חלק ממשהו אחד, יש משהו אחד, כשאתה יד ימין והוא יד שמאל. נכון? זה כמו יש כדור הארץ, יש עצים, יש לנו ישות, משהו שיש לנו מקום, זמן, דברים, נכון? אבל אני חייב להסביר לכם, אתם לא תבינו את זה, אבל תנסו להבין. הדבר הזה, ההבנה הזאת עצמה, גם אם נעצור פה, זה אמור לשנות את החוויה, ואני גם אסביר למה זה אמור לשנות את החוויה, ולמה צריך שזה ישנה את החוויה. כדי המטרה בסוף זה גם לחוות את הכל, כן? זה לא רק, כי בשנייה אחת אנחנו מסיימים כבר את הרצף של השאלות, כן? זה לא מסובך. אבל המטרה היא כדי לחוות את זה. כדי לחוות את זה, צריך להבין את זה ב-100%. שכל ההבנה שלך תהיה על זה. שלא תבין את זה ב-2%, שתבין את זה ב-100%. עכשיו, שזה אומר שמה שאמרתי לו קודם לגבי הבחירה, שאתה צריך להיות מסונכרן עם ה... שהחוויה שלך תהיה מסונכרנת עם מה שאתה מבין, כן? עכשיו לדוגמה. זאת אומרת, כשאתה, אם אתה, במקום לשאול מה זה אני, אם במקום זה אתה שואל מה זה מה שקיים, זאת אומרת שאתה ששואל מה זה מה שקיים, אתה בעצם חווה את האני שלך דרך מה שקיים ולא דרך אני. נכון? נכון? אתה מבין אותי? לא. אני אסביר לך. אם עכשיו אתה קם בבוקר, וב-20 שנה האחרונות שאלת מה זה אני, ועכשיו אתה מחליף את השאלה, ואתה שואל את עצמך מה זה מה שקיים, זה אומר שמעכשיו אתה מסתכל על האני שלך בצורה אחרת. אתה לא מסתכל עליו בתור יש אני ומה זה אני, אלא אתה מבין שהאני שלך הוא לא יש, הוא קיומו תלוי בדבר אחר. אתה פשוט תקלוט את זה, שכשאתה אומר למישהו אני אקבע איתך מחר לבוא, אתה צריך לזכור שאתה בכלל לא בטוח שתבוא, כי בכלל הקיום שלך בכלל לא תלוי בשליטתך. אם אתה מבין שהאני שלך הוא חלק ממשהו אחר, זאת אומרת שאתה אומר לי שהוא אני עשיתי, מי זה אני? אני בכלל חלק ממשהו, מי זה אני בכלל? זאת אומרת שהוא אני מחר. למה צריך להשפיע עליי? שאני חלק ממשהו? אם אתה מבין את זה, אתה אמור לחוות את זה. הסימן אם הבנת את זה או לא, זה לפי מה שאתה מרגיש. אתה אומר שהכל אחד, אני רק כיסא זה אחד. לא אמרתי שזה אחד, אמרתי שיש רובד פנימי יותר שבו זה אחד. זה הרובד הזה? מה זה קיום בעצם? כן, לדוגמה, כל מה שישנו, אתה, כל מה שמצוי נגיד. כאילו ביחד אנחנו משלים אחד, לא. לא אמרתי שאתה משלים אותו, הוא משלים אותך. אז איך אנחנו אחד? למה אתה אומר שכל אחד, טוב ורע זה אחד? אני אתן לך דוגמה, חכה, עזב אותי מהטוב ורע אחד, לא אכפת לנו עכשיו. חכה שנייה. אני אתן לך דוגמה. אתה עכשיו נמצא בחדר, נכון? יש פה כיסא, יש אתה, נכון? עכשיו, אתה והוא זה אחד? לא. עכשיו, אתה שואל את עצמך, מה זה אני? מה זה אני? אני אומר לך, תקשיב, במקום לשאול את עצמך מה זה אני, תשאל את עצמך מה זה החדר שאני נמצא בו. זאת אומרת, אל תסתכל על עצמך כעל אני, תסתכל על עצמך כעל חלק מהחדר. עכשיו, שניכם חלקים מהחדר, נכון? זאת אומרת, תנסה להסתכל על עצמך מבחוץ, כאילו. במקום להסתכל על עצמך, כעל אני, יש אני ויש לא אני, כאילו, תסכנס פנימה, רגע, האני הזה הוא ביטוי של משהו אחר, יש משהו אחר בכלל.
שזה אומר שבן אדם אמור לחוות את האני שלו בצורה אחרת. ואם הוא לא חווה את האני שלו בצורה אחרת, אז זה אומר שהוא עוד לא הגיע לרובד הזה, כי אנחנו מנסים לרדת עוד רובד ועוד רובד ועוד רובד, והרובד לא אמור להיות רק בשכל, הרובד גם אמור להיות בחוויה. כי ככל שאתה יותר חווה את זה, אז אתה גם יותר מבין את זה, כי אתה כאילו, אתה יותר שם. אתה יותר שם, אתה מתחיל באמת להתבונן מה קורה שם. אבל אם אני מבין את זה, כן, אני שם מצלמות, אני מסתכל על כל חדר מלמעלה, כולן... מה אני אמור להרגיש? אני מבין את זה. בדיוק מה שאמרת עכשיו. אם עכשיו מישהו נתן לך סתירה, היית מרגיש את זה? כן. אם עכשיו היית עומד בחוץ ורואה מישהו שנתן לך סתירה, היית מרגיש את זה? לא. לא, הבנת? שאלת מה אתה אמור להרגיש. אם אתה מסתכל על זה מבחוץ, אתה אמור להרגיש מה שאתה מרגיש אם היית רואה שנותנים לה סתירה. נכון או לא? אוקיי, אני אמור להרגיש שנותנים לה סתירה. למה לא? השאלה מאיפה אתה מסתכל. אם עכשיו היית, אתה תבין, אנחנו מנסים להסתכל על כל המציאות מבחוץ. אנחנו בסוף צריכים לנסות להבין את כל המציאות, לראות מה היה לפני הסיבה הראשונה, לפני אלוהים, לפני הרצון, בסדר? לפני. אז אנחנו עכשיו מסתכלים כאילו, אנחנו מסתכלים מחוץ לרצון להרגיש טוב, ואנחנו מסתכלים מהרצון ומחוץ לרצון להרגיש טוב. האני הוא מחוץ לרצון, אוקיי? המציאות, מה שמצוי פה הוא מחוץ לאני. צריך להסתכל על זה מבחוץ בכלל. ואם אתה מסתכל על זה מבחוץ, אתה גם אמור ללכת עם התחושה הזאת. כאילו אם בן אדם אומר, כן, הבנתי שאני חלק כמשהו אחר, אבל בפועל עכשיו הוא אומר, אני עשיתי, והוא עדיין חושב שהאני הזה זה אני כאילו, אז הוא לא באמת אמין שזה חלק כמשהו אחר. כי אם אתה אומר, אני עשיתי ואתה לא עשית, נגיד, רגע, אבל זה לא אני ולא אתה בכלל, זה משהו אחר שעשה את זה ועשה את זה, זה לא אני או אתה. זה כמו נגיד שיד ימין, תגיד ליד שמאל, הנה, אני הצלחתי, מה את הצלחת? זה לא את, יש חלק... הרמתי אותו בטלפון, אני הרמתי ולא אתה. טוב מאוד, נכון, גם היית רואה שזה הרים ולא הרים, נכון. נכון, נכון, אבל... אבל, בוא תסתכל, בוא נתך דוגמה. נגיד, אם היית מסתכל על זה מבחוץ, שאלה מה הכוונה מבחוץ. אם היית מסתכל על זה דרך הפרס... נגיד שהיית חושב שהחדר מפעיל אותנו. תך דוגמה, נגיד יד ימין, נגיד ניקח את הציפורן, בסדר? הציפורניים יכולים להתווכח, ואז עכשיו תחשוב שאתה ציפורן, ואתה חווה את עצמך דרך האצבע, והאצבע חווה את עצמה דרך היד, ודרך הזרוע, דרך הגוף, דרך התודעה, דרך המציאות. זאת אומרת שכשאתה אומר את המילה אני, למי אתה מתכוון? קודם כל, כשאתה אומר את המילה, נגיד, אתה אומרת, רגע, אני הצלחתי ואתה לא הצלחת, אני יודע ואתה לא יודע. עכשיו, האם אתה חושב, האם אתה מבין שהאני הזה הוא בכלל ביטוי של משהו אחר, או שאתה אומר אני, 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 אני? כאילו, האם אתה זוכר שזה בכלל ביטוי של משהו אחר, אתה אמור לחוות את זה. כי... אני כבר אומר, כי אתה אומר, אני זה חלק מהכל. נכון. החלק הזה, זה כאילו יוצרת לי הפרדה. יש הפרדה, יד ימין זה יד שמאל. אבל יד ימין יכולה להתגאות על יד שמאל שהיא עכשיו עשתה ככה? לא, כי אם הייתי רוצה, הייתי עושה ככה. נכון? נראית, יד ימין ויד שמאל לא יכולות להתגאות אחת על השנייה. אוקיי. נכון? לא שייך רגשות אשמה, לא שייך לאשים אחרים, לא שייך להתגאות על אחרים. כי אם הרצון שלך הוא ביטוי של האני, והאני שלך הוא ביטוי של משהו אחר, אז אין לך בחירה. אם... יש לך תחושה של בחירה. דוגמה, הנה דוגמה. אם אתה מבין שאתה חלק ממשהו אחר ואתה עדיין חושב שיש לך בחירה, אז לא הבנת שאתה חלק ממשהו אחר. תראה, אין לי בעיה ללכת עכשיו 10 צעדים קדימה וללכת איתך לפני המקום, לפני הזמן, לפני אלוהים, אחרי אלוהים, כן? אבל אני רוצה שזה גם יישב, שזה יישב מוחלט. כי לפני שאנחנו מתקדמים קדימה, אתה יודע, אפשר בשנייה אחת להגיד לך, טוב, מקום וזמן, זה אחד, וסגרנו את הסיפור, בסדר? אבל לא יצא לך מזה כלום. אני אומר, אני צריך, רגע, אבל שאני אומר להוא, אני עכשיו רוצה ככה או לא רוצה ככה, האם אתה מבין שזה בעצם משהו שיוצר אותך, שיוצר את הרצון שלך, שיוצר את הרצון להרגיש טוב, שיוצר את הרצון הסופי, או שאתה אומר, אני רוצה, כאילו, איך אתה חווה את זה? נגיד, בחירה. אז איך אפשר לחוות את זה בתור... על ידי התבוננות. מה זה, כל יום לשאול את עצמך? לא כל יום. כל דקה, כל שנייה? כל הזמן. כל הזמן לשאול את עצמך ולראות את זה שבאמת נתחיל את הכל? ומתי שהוא פתאום? קודם כל, אתה צריך, תבין, אנחנו עושים המרה של התודעה. אוקיי? אתה בסופו של דבר צריך להבין מה זה אלוהים, כפי שהוא מבין מה זה אלוהים. חייב להשתמש במילה אלוהים? איך אתה רוצה שאני אקרא לו? אני
המשיח, הישו, ג'יזוס. מת, לא, קוראים לזה אלוהים, בסדר? המציאות, מה אני אקרא לזה המציאות? המציאות. אתה בסוף צריך להבין את המציאות כפי שהיא מבינה את עצמה, בסדר? הדרך היחידה שלך להבין אותה כפי שהיא מבינה את עצמה, זה רק אם תהיה היא. וגם אז לא בטוח שתבין אותה. מאמינים אישיים, זה הדרך היחידה לעזור למישהו זה להיות כדור? גם. כי אם אתה לא הוא, איך תבין אותו כפי מה שהוא מבין את עצמו? תראה, לא בטוח שהוא מבין את עצמו. אבל קודם כל אתה חייב להיות הוא, כי אם אתה לא הוא, אתה בטוח לא מבין את עצמו. אתה בטוח לא מבין את עצמו. מה זה להיות הוא? להיכנס לחשוב רגע. לא, לא, בדיוק, בדיוק. הוא שואל מה זה להיות הוא. להיכנס זה לא הוא. אם אתה צריך להיכנס למחשבה שלו, זה לא הוא. אתה צריך להיות הוא. אתה לא מתכוון... לא, לא, אני מתכוון. אני מתכוון שתהיה הוא, אתה חייב אני לא הוא. איך אני הוא? אני אבל לא הוא. אני אומר שיש פה איזושהי הנחה, שאם אני הוא חלק ממשהו, הוא חלק מ... אולי ישות עצמאית. לא, לא, אז זהו, זה הוא חלק הנחה. חלק מסיסטם. זה הנחה, שאם הוא חלק ממשהו, אז הוא לא ישות עצמאית. אבל מי אמר? הוא ישות, יכול להיות, נכון. יכול להיות שהוא חלק ממשהו. אבל אם הוא חלק ממשהו... עם זאת, יש לו את ה... את המרחב מזה שלו. אבל אם הוא חלק ממשהו, אז זה אומר שגם לאצבע שלי יש בחירה, וגם ליד שלי יש בחירה, וגם לזרוע שלי יש בחירה, וגם לגוף שלי יש בחירה, וגם למחשבה שלי יש בחירה, נכון? מה ההבדל? לכיסא יש בחירה, לי יש בחירה, מה ההבדל? אם אתה ממשיל את היש לגוף, אז אתה צודק. מה ההבדל בין העני שלך לבין היד שלך? כאילו, אתה אומר, היד שלי זה אחריי, כאילו יש קודם כל אני, אחר כך יש את הגוף שלי, אחר כך יש את היד שלי. מה ההבדל ביניהם? אתה יודע אמרתי שיש בחירה. אני כעיקרון אומר תמיד ההפך של מה שאתה חושב. אתה צריך לחפש את האמת, מה אכפת לך, מה אמרתי. אני אומר על העיקרון, אני דרך אגב חושב שיש לך בחירה. תבין מה יקרה לך, אני רק אתן לכם מי שיבין, הבין. אם אתה תבין שאין לך בחירה, למה אין לך בחירה? כי אני זה חלק משהו אחר. אם אתה מספיק זמן תהיה בחוויה הזאת, אז בסוף שתגיד אני למי אתה תתכוון, למשהו האחר, ואז יש לך בחירה על הכל עוד. בסדר? מה זה יש לך בחירה על הכל? השאלה... אני עכשיו רוצה שהבחירים יכולים... אני חייב להסביר לכם משהו. מה? אתה, אם היית המציאות... אני המציאות. אם היית המציאות, היית שואל את השאלה הזאת? לא. כי אתה עכשיו רוצה שיהיה פה כוס, אתה עכשיו רוצה שיהיה פה בקבוק. אתה יודע מה אתה רוצה, את מה שקורה. מה? מה קורה? את מה שהמציאות רוצה? אבל אני חייב להסביר לך משהו. אם אנחנו מציאות... כן. אם כשתגיד אני תתכוון למציאות, אז כל מה שקורה זה כרצונך. אתה יכול להגיד שרצונך הוא לא כרצונך, אז יש לך רצון ולא כרצונך. אני אסביר לכם משהו, תקשיבו טוב טוב. טוב טוב, תקשיבו. תקשיבו טוב טוב. אנחנו פה, אני חייב להסביר לכם את הלוגיקה. אנחנו לקחנו את הרצון... לדוגמה, אני רוצה X, בסדר? וירדנו בשרשרת לאני, נכון? אני רוצה, אני חלק מהמציאות, בסדר? אם אני מתבונן בזה, הוא בשלב כזה או אחר, קודם כל זה מבטל לו את כל הרצונות, כאילו, אתה מתחיל להבין שאתה לא באמת רוצה את זה, אתה כאילו יש לך איזה רצון, אתה מתמקד ברצון, אתה כאילו חווה רצון, אתה לא חווה אני רוצה את זה, אתה חווה אני רוצה, אחר כך, אחר כך מה שקורה לך, אתה מבין שכאילו אין לך בחירה, אין לך בחירה, כי בעצם משהו גורם לי לרצות, זה לא אני, משהו גורם לי לרצות, אוקיי? מה שקורה לך, ואתה אמור לחוות את זה, כי אם לא חווית את זה, עוד לא הבנת את זה. אמור לחוות את זה, כאילו אתה אמור להבין את זה כמו שאתה מבין כל דבר אחר. כמו שאתה מבין משהו, אתה אמור להבין שאין לך בחירה. אין לך בחירה, פירושו של אף אחד אין בחירה, כן? זה לא לי אין בחירה ולא הוא יש, כן? אין זה לאף אחד אין. לאף אחד על שום דבר. הרי אם אתה רואה את היטלר, הוא טוב כמוך. הוא לא טוב, הוא לא גרוע ממך ולא טוב ממך בכיחות השעה, כי לשניכם אין בחירה. זה כמו רובוטים בחנות הרובוטים שאחד יריב עם השני, אף אחד פה אין בחירה, אוקיי? אחר כך, אז זאת אומרת, ביטלנו את האני רוצה. כי אני רוצה זה ביטוי של משהו אחר, אין לי בחירה. מה שקורה אחר כך זה שגם האני מתבטל. זאת אומרת, רגע, אבל גם אני זה בכלל לא שונה משום דבר אחר, אז גם האני שלך נעלם. אחרי שהאני שלך נעלם, נוצר לך אני חדש. מה האני החדש שנוצר לך? המציאות. ואז אנחנו מתחילים את כל הסיפור מההתחלה על המציאות. כשאתה תגיד את המילה אני ואתה תתכוון למציאות, עכשיו אנחנו נתחיל לשאול האם אני רוצה? כאילו במקום לשאול האם המציאות רוצה, האם אני רוצה, אבל במקום לשאול האם הוא רוצה,
שואל, האם אני רוצה להתקבל למציאות? אתה מבין את הגישה? רגע, אבל מה הסיבה של... אבל מה, למה אני רוצה? אבל כשאתה תשאל למה אני רוצה, אתה תתקבל למה המציאות רוצה. וזה מקרב אותך, תבין, כשאתה חוקר את זה בגוף ראשון, זה מקרב אותך הבדל של השמיים והארץ. אם אתה כאילו שואל למה אלוהים רוצה, למה המציאות רוצה, לך תדע מה היא רוצה. והנה, לא תאמר, רגע, אבל זה אני בכלל. מה אני רוצה? רגע, מי ברא אותי? למה? המציאות זה לא רק הפיזי, זה... המציאות זה כל מה שמצוי. כל מה שמצוי פיזי או... לא, לא. כל מה שמצוי. כל מה שמצוי. גם מה שלא מצוי. גם ההפך שלו. גם שניהם. כל. מה אתה אומר? זה חשוב להגיע למציאות ולמה אלוהים ו... בעצם לא בשלב הזה שאמרת, כי אמרת זה לא משנה כמה שאלות נמשיך. צריך להבין את זה עכשיו, שאתה זה המציאות. לא הבנתי אותך. הרי הגענו מלבחור אותו אדום, ולמה אני, ומה זה אני, ומה... ומה זה המציאות. אוקיי. זה חשוב להמשיך עוד? לא חשוב, אתה יכול ללכת לישון. זה מספק אותך? אתה עכשיו מאושר? לא. יש לך, בוא נשאל, אתה עדיין יש לך שאלה, אז חשוב למצוא תשובה. אני אמשיך לך שעות, אני לא יודע מושב. מה? אני אמשיך לך שעות. איך אתה יודע? אתה לא יודע. דבר אחד אתה בטוח, שיש לך שאלה, ושהיא ממשיכה להציג לך. יכול להיות שיש תשובה, יכול להיות שאין תשובה. מה שאני מציג עדיין, עדיין משהו... רגע, אבל למדת את הלוגיקה, יש לנו תהליך, בסוף את כל התהליך אנחנו עוברים מחדש על המציאות. אתה רק מחליף אני. ושם אתה כבר בשלבי סיום בעיקרון, כן? כי שם זה כבר בעצם לשאול בגוף, זה כאילו אתה כבר בגוף ראשון, אתה כאילו כבר מתחיל להתבונן מתוכך מה קורה כאן. ואז זה בעצם לשאול, ואז זה כאילו אתה כאלוהים שואל מי ברא אותי. ואז מה שקורה לך אחר כך שאתה הופך להיות הוא שברא את אלוהים, מה סיימת ולמה סיימת? רגע, ואז אתה הופך להיות זה שברא את אלוהים ואז סיימת. למה ואז סיימת? כי תבין, כדי לראה, ומי ברא אותו? אבל לא, אבל אתה סיימת. למה? אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. אולי שאין סוף אלוהים. נכון, אבל אני אומר לך שסיימת. אני אסביר לך למה, תבין. כי אני אסביר למה. זה כבר אותו דבר? חכה, אני אסביר לך למה סיימת. אסביר לך למה סיימת, שנייה. קודם כל, כן, בצורה כזאת, חכה. בוא אני אסביר לך למה, תתרכז. זה עובד ככה, אוקיי? כשאתה תבין מי ברא את אלוהים, בעצם בהבנה מי ברא את אלוהים, כלולה התשובה לשאלה מי הראשון, האם יש ראשון, כי השאלות שלנו, דרך אגב, הן לא פרדוקסליות, דרך אגב, עד עכשיו לא הגענו לשום פרדוקס. יש לנו פרדוקס? כלום. יש איזו מציאות שהיא עושה אני, היא עושה הרצון, היא עושה הרצון, שום פרדוקס. ברגע שאתה תתחיל, ברגע שאתה תכבד את עצמך כפי המציאות, ותתחיל להגיד, מה המציאות של המציאות? מה מהווה את ההוויה? מה מחייב את המחויב? מה מסובב את המסובב הראשון? שם אתה תתחיל להיכנס לפרדוקסים. ואז אתה תשאל, רגע, האם יש ראשון? האם אין ראשון? שמה זה באמת, אתה מבין? ושם תתחיל להיות הפרדוקסים. אני גם אגיד לך לאיפה נגיע בסוף, אוקיי? בסופו של תהליך אתה תבין ששני הדברים נכונים. שניהם נכונים. אתה תבין במוחלטות שיש מסובב למסובב למסובב עד אין סוף, ואתה תבין מצד שני שיש מסובב ראשון. שניהם אתה תבין בו זמנית. כלום. לא, אתה תבין ששניהם נכונים. אתה תבין שגם יש בורא לבורא לבורא לבורא, וגם שאתה הראשון. ואתה תבין את זה, ואז ממילא לא תהיה לך שאלה מי ברא אותו, וזה בעצם התשובה לשאלה מי ברא את אלוהים, ההבנה. איך אתה יכול להבין פרדוקס? חכה, תכף נסביר לך. לא יכול להבין. חכה. רגע, רגע, תבין משהו אחר. אם אתה בשכל שלך תצליח להבין שבורא לבורא לבורא לבורא, זה בדיוק כמו בורא ראשון, אם אתה תבין, רגע, אם תבין, אם, מה כבר, אם יתנו לך שכל חדש שתבין, ממילא לא תהיה לך שאלה מי ברא את אלוהים. לא תהיה לך תשובה מי ברא את אלוהים. האם תהיה לך תשובה מי ברא את אלוהים? לא. כי אמרנו שיש בורא לבורא לבורא. אמרנו שגם אין בורא לבורא לבורא, יש ראשון. אז לא תהיה לך תשובה. אבל גם לא תהיה לך שאלה. מי ברא את אלוהים לא תהיה לך תשובה בעיקרון, אוקיי? לא תהיה לך תשובה. כי זה לא תשובה של X או Y. כי אז רגע, ומה לפני? ומי מחייב את ה-X? ולמה זה X? אתה פשוט העמקה.
ההתבוננות על מי ברע, על מה, מה, מה מחייב את, את ההוויה, מה מהווה את האין מקום והאין זמן, ההתבוננות על הדברים האלה, היא תביא אותך להבנה של האחדות. ואז לא תהיה לך שאלה, כי אם זה אותו דבר, אז אין שאלה, נגמר השאלה, ואז במכה אחת אתה, את כל השרשרת אתה מבין, ואז אתה בממד אחר, במשהו אחר לגמרי. רגע, לפני עכשיו איך אפשר להבין את זה, כן? אבל זה הובן הנושא. מה הובן שתסביר לי? אתה תסביר, נו. הובן? כן, מה הובן? ירדנו לרזולוציה יותר עמוקה מ-אני רוצה משהו, למה זה רצון, למה זה אני, להבין שאני זה חלק מקבוצה של יש, של קיום, שכולנו חלק מאיזה רובד פנימי יותר, שמהווה את כולנו, או שמקיים את כולנו, וברגע שהבנו את זה... מה קורה אחר כך? ברגע שהבנתי את זה, אני... ואתם עוד לא עשינו כלום, אתם רק... הגענו לשכבה הזאת כרגע. נכון, לשכבה הזאת, כן. לשכבה הזאת, ואנחנו רואים שיש משהו שמקיים את כולנו כרגע. וגם דיברנו על זה שאין באמת לכל סובייקט איזושהי בחירה. לא, שאולי יש דרך אגב. אולי יש, אבל אם יש, אבל אם יש לך בחירה, אז זה אומר, לא, לא, אני... אני כאני או אני כמציאות. נניח שלך כישות נפרדת יש לך בחירה. אוקיי. אז זה אומר שגם ליד שלך יש בחירה. מה זה אומר לה אין לך בחירה? או של הכל יש בחירה או של שום דבר? לא, אני אסביר לך. בוא נניח שאתה אומר משהו מהווה אותי, אבל גם לי יש בחירה. נכון? למשל. למשל, אוקיי. אז אם משהו מהווה אותך וגם לך יש בחירה, זאת אומרת שגם לדברים שאתה מהווה אותם גם להם יש בחירה. יכול להיות שלא דרך אגב, כן? אבל בוא נחשוב, בהנחה, זאת אומרת נגיד שיש גוף אחד שהוא המציאות, ישות אחת. שאנחנו חלקים מהגוף שלה. האני זה חלק מהגוף שלה. וזה הגוף שלי, וזה חלק מהגוף שלי. עכשיו, אם לחלק הזה, לאני, יש בחירה כחלק מהגוף של המציאות, אז גם לגוף שלי יש בחירה. וגם ליד יש בחירה, וגם לאצבע יש בחירה, וגם לעט יש בחירה, וגם לדף יש בחירה, וגם לידיו יש בחירה. אז האם באמת שייך לומר שאני החלטתי מה יהיה כתוב? כי גם לעט יש בחירה, וגם לדיו יש בחירה, וגם לנייר יש בחירה. וגם לזמן ולמקום יש בחירה, אז זה בכלל לא קשור אליי. לא, כל מה שאמרתי זה שאם תגיד שלכולם יש בחירה, אז גם אז אין לך בחירה. אם תגיד שלכל הישויות בעולם יש בחירה, פירושו שאף אחד לא שולט על אף אחד, ואז גם לאף אחד אין, ואז לאף אחד אין בחירה, כאילו, אתה לא בוחר באמת שום דבר, כי כל אחד שולט על עצמו, כל ישות שולטת על עצמה. אם תגיד שלכל דבר שקיים בעולם יש בחירה, של הכיסא הזה יש בחירה להיות פה, זה אומר שלך אין בחירה אם להזיז אותו או לא. למה? כי יש לו בחירה, הוא בוחר אם לזוז או לא. אבל הרצפה... גם לה יש בחירה. גם לה יש בחירה. מה אתה שונה מהאדמה? מה? במה אתה שונה? יש יותר כוח. אה? יש יותר כוח. לא, איך אתה יודע שיש יותר כוח? זה מידה של בחירה. איך אתה יודע שיש... לא, תראה, יכול להיות שרק לך יש בחירה, אבל אף אחד אחר אין. גם זה יכול להיות, אוקיי? אני חושב שיש... אותנו ותפלסטים ששתנו בוחרים משהו. את מה, אותך? לא יודע, שתי מדינות רחובות שיש בהן קונפליקט, וכל אחד רוצה משהו. שתם בוחרים, אחד יש יותר כוח. אבל זה ביטוי של משהו. יש מציאות אחת, כמו יד ימין ויד שמאל. זאת אומרת, שליד ימין יש יותר בחירה מליד שמאל? לא. לשניהם אין בחירה. וכן ולא, אני אסכם. לשניהם אין בחירה. למשל, הרצון שלי, שהוא חלק מהאני שלי, יש לו בחירה. יש הרבה דברים שאני... לרצון שלך יש בחירה או לך יש בחירה ברצון? הרצון שלך זה ישות עצמאית? זה בדיוק עניין. לפעמים אני רוצה... יש לי תחושת רצייה, כן? שאני לא שולט בה. פתאום אני רוצה לעשות... עכשיו אני עושה ככה. עכשיו, אני לא אמרתי לעצמי לעשות ככה עם היד, אז זה היד, אבל סוג של רצייה מסוים, שהוא באיזשהו מה לא בשליטתי, גרם לי לעשות ככה. זאת אומרת, הרצון שלי, שהוא חלק מהאני שלי... מה כן בשליטתך? מה? מה כי יש משהו שהוא בשליטתך? תקשיב, הדברים האלה צריך לבדוק אותם, תבין. אני לא יודע, לכן אני אומר... לא, אז תתחיל לדעת, לא צריך לבדוק אותם. זה לא בהכרח שהרצון הוא... כי אם זה ככה, בעצם אין רצון. למה? יש רצון, רק שאתה לא בוחר אותו. יש כיסא, רק שאין לו בחירה. למה לא? תבין משהו, בלי להבין את הדברים האלה, אני יכול להתקדם קדימה. אמרתי לך, גם אנחנו סוגרים איזה טיק טק, מגיעים שדבר מפוחו זה נכון, מה? אין טעם, תמשיך בעלון, תמשיך בעלון. כן, לא, אני רק רוצה להסביר, שלא מתחמק, כן? טיק טק, אנחנו מגיעים לדברים שהם פרדוקסים,
מסבירים שזה אחד, ואז אי אפשר להבין כלום, וזה סגרנו את הדיון. אין שום שאלה, סגרנו את הדיון. אבל אני רוצה שהדברים האלה יוטמעו. כי אם לדוגמה, אתה חושב שזה יש לך רצון וזה אין לך רצון, זאת אומרת שעוד לא הבנת, עוד לא הגעת לשורש של הרצון. אם אתה אומר, זה אני בוחר וזה אני לא בוחר. זאת אומרת, אם אתה אומר לדוגמה, את זה אני בוחר וזה אני לא בוחר, זאת אומרת שאתה חושב שיש הבדל בין הרצונות. עכשיו, אם היית מבין שמהותם היא אחת, אז מה שאך שיהיה הבדל ביניהם? כי מה עשינו? לקחנו את הרצון להרגיש טוב, ירדנו למה זה רצון. אבל עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על סך כל הרצונות כעל ישות אחת, אז מה שייך, להגיד, יש לי בחירה ואין לי בחירה? הרי שניהם זה ישות אחת, או שבשניהם אני, או שבשניהם יש. הרי שניהם זה אותו התהוות, שניהם זה אותו תהליך, אותו פרוסס. כל הדבר בחיים שאתה בוחר, אני בוחר. אני בוחר את עצבן, אני בוחר את פרוס, לא יודע, אתה צריך לדעת. עוד פעם אתה שואל אותי. מה אתה חושב? אני חושב את ההפך של מה שאתה חושב. אבל אני גם חושב שגם מה שאתה חושב זה נכון. אני חושב שכן, אבל קשה לי להגיד על דברים מסוימים שחושב בגדול שכן, אבל... אין, תקשיב, נגמר בגדול בקטן, צריך להגיע למוחלטות, כן, לא, אין דבר כזה בגדול בקטן, כן או לא? אבל להתאהב במי שאתה בוחר? לא יודע, לא יודע. אתה אומר אין בגדול ואין בקטן, אז אם אני חושב שהכל אני כן בוחר, אבל קשה לי להבין שאני מתאהב במי שאז אני בוחר, איך? אני אמרתי משהו אחר, אני נתתי דוגמה, שכמו שלגבי האני אתה צריך לחוות את הכל כדבר אחד, אותו דבר גם לגבי הרצון. זאת אומרת, אם אתה אומר הרצון הזה הוא בשליטתי והרצון הזה לא בשליטתי, אז אתה בעצם עוד לא הבנת ששני הרצונות זה בכלל התהוות של ישות אחת. שהיא בשליטתי או בשליטתי? זה שאלה אחרת. אבל קודם כל תבין שלא ייתכן שאת זה אתה בוחר ואת זה אתה לא בוחר. למה? לגבי רצונות. למה? כי מה ההבדל ביניהם? שניהם זה רצון. או שאתה בוחר את הרצון, או שאתה לא בוחר אותו. אם אתה בוחר אותו, אתה בוחר את הכל. אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו אתה מזיז את היד, בסדר? אתה אומר, לא בחרתי. עכשיו אתה נותן מכה, אתה אומר, בחרתי. בסדר, נגיד, אתה אומר, זה לא בחרתי, זה בחרתי. אבל את שניהם רציתי. שניהם רציתי. עכשיו, אם את שניהם רציתי, אז לא יכול להיות שזה בחרתי ואת זה לא בחרתי. כי אם את הרצון כולו אני לא בוחר, אז אני לא בוחר שום דבר. ואם אני בוחר את הרצון של עצמי, אז אני בוחר את שניהם. לא יכול להיות שזה אני בוחר בזה, אני לא בוחר אם אני... לגבי איזה שזוכים עליך אליי, זה לא אתה בוחר את זה. לא, לא, אני לא דיברתי על זה, נכון? לא דיברתי על זה עכשיו. דיברתי, בוא נלך על רמת הרצון, לגבי רמת הבחירה. אבל שניהם, אבל רצון. או שאתה בוחר את שורש הרצון, יש לשניהם אחד משותף, או שאתה בוחר את שורש הרצון או שלא. ראיתי אותך בטלפון, גם שאלה שמוציקה מאוד מאוד חשובה לי. בשביל מה להתאמץ, להבין, ובשביל מה, כל כך לרצות להבין ולהילחם כשאנחנו אוטוטו מתים. אוטוטו אנחנו מתים. אוטוטו עוד חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 50 שנה, כבר לא נהיה פה. ואני רוצה להוסיף שאני למשל מאוד מקנה, מאוד מקנה בדתיים. אני אומר, חבל שאני לא דתי, חבל. כי חבל, הלוואי והייתי יכול להאמין למשל בגן עדן, ממש להאמין בזה. ואז אני יודע שהחיים... אל תשכח שהם מאמינים גם בגיהנום. אתה יודע, זה לא בהכרח יותר טוב. נכון. הם שלוש פעמים ביום משקשקים אלוהים, תציל אותי, חטאתי, סלח לי. אבל לפחות... לא משנה, אבל הם באיזשהו... בוא נגיד אליך על הנצרות. מסדרון לקראת הטריקלין. לא משנה, תקח את הבודיס שמאמין באינדייטמנט, בהערה הנצחית של הנשמה הנצחית וכן הלאה. אתה יודע למה אתה משקר? אני? אתה יודע למה אתה משקר? כי אתה אומר, הלוואי שהייתי מצליח להאמין כמו הדתיים. רגע, תעצור, עוד לא אמרתי מה אתה משקר. אתה משקר בזה שאתה לא באמת רוצה את זה. אתה באמת רוצה להרגיש טוב. במקום להגיד, הלוואי שהייתי דתי מאמין, תגיד, הלוואי שאני אבין את המציאות ואני לא אצטרך להאמין. הלוואי שיהיה לי טוב בלי לשום דבר. למה אתה מקטין ראש? למה אתה אומר, הלוואי שאני אצליח להאמין כמו דתיים? תגיד, הלוואי שיהיה לי טוב בלי להיות דתי. שיהיה לי טוב מהבנה. או שיהיה לי טוב בלי סיבה. כאילו, תגיד את מה שאתה באמת רוצה. מה אתה באמת רוצה? להאמין כמו דתיים או שיהיה לך טוב? מה שאני באמת רוצה זה משמעות. ומה שאני עושה לומר... אז תגיד, אני רוצה משמעות. לא, אל תצמצם. תגיד מה אתה רוצה בדיוק. אני רוצה משמעות ואני רוצה להסביר את עצמי במובן של אותו דתי שסובב וקשה לו ומתפלל לפילות ומחדים ולא יודע מה, אבל בסוף יש לו משמעות
אמיתית. מי אמר לך? זאת אומרת, אני, מה המשמעות שלי בחיים? לקום בבוקר, ללכת לעבודה, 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 לחזור הביתה, ילדים, אישה, להתמודד, בסדר, ככה. שתי תשובות. איזושהי שגרה כזאת, אבל אין בה איזושהי משמעות נצחית. תגיד לי, והמשוגע בבית משוגעים, גם הוא יש לו משמעות. הוא בטוח שהמשיח, ושעכשיו תפסו אותו חייזרים, הוא צריך ללחם בהם כדי לגאול את העולם. גם הוא יש לו משמעות. נכון, לכן אמרתי לצערי לא דתי, אבל אני מה זה שונה ממשוגע בית משוגעים? גם הוא יש לו משמעות. זה לא שונה, לכן אני לא דתי, לכן אני לא מאמין. נדפקת. משוגע מכיוון אחר. נדפקתי, ולכן אני מרגיש בעיה שלי כרגע. תהיה אמיתי עם עצמך. אמיתי, אני חי חיים חסרי משמעות. נכון, יש לי ילדים, שזה דבר מדהים בעיניי. הבעיה זה לא במשמעות. אבל משמעות... אתה לא באמת רוצה משמעות. למה? אתה רוצה להרגיש טוב. מה אכפת? חיים משמעות, תרגיש טוב. אתה משחק שש בשש משמעות? אתה נהנה בלי משמעות, נכון? תקשיב, זה נושא, תבין, כמו שאמרנו קודם, תתרכז, אני אקשר את זה למקודם. אמרנו, תשאל, תחקור פנימה, במקום לשאול מה זה זה, תשאל מה זה זה. Okay. אבל אתה עכשיו, לדוגמה, עדיין לא נמצא בפנימה שלא רוצה להרגיש טוב. כי אמרתי לך, לפני שאנחנו חוקרים מה זה מציאות, בוא בכלל תחווה את זה שאתה המציאות. עכשיו, אתה עדיין חווה את הנפרדות של הרצונות. אתה עדיין לא מבין שמה שאתה באמת רוצה זה להרגיש טוב. אתה לא רוצה משמעות. אתה רוצה להרגיש טוב. אם אתה אומר, אני רוצה משמעות, זאת אומרת שאתה עדיין אפילו לא מבין מה אתה רוצה בכלל. אז איך אתה רוצה להבין מה זה אני שרוצה, או מה זה המציאות, או מה זה לפני? כי אתה לא באמת רוצה משמעות. אתה רוצה להרגיש טוב. מה אכפת לך מה המשמעות? בעל שלך אין משמעות. מה אכפת לך? בעל שלך? מה זה לך מה המשמעות? אתה אחראי לזה? אתם ביקשו לך לתקן משהו? מה זה לך? אני רוצה להרגיש טוב. תבין? אבל יש פה עניין שאני לא יכול להרגיש טוב אם לא תהיה לי משמעות. איך אתה יודע? קודם כל, איך אתה יודע? דבר שני... זה מה שאני חווה. בסדר גמור, אבל תבין משהו. אבל תבין משהו. אני חווה לך שאני חי חיים. שגרתיים, משעממים, תמיד פחדתי מהשגרה הזאת של לקום בבוקר ללכת לעבודה, לחזור הביתה, לראות טלוויזיה, ללכת לישון. אני אוציא אותך מזה. ואני חי בשגרה הזאת. כי אתה, כי טוב לך שם. אם באמת היה לך רע, היית חוקר ויוצא ממנה. או לחיים, או למוות, או לגן עדן, או לגיהנום, אבל לא היית נשאר פה. אבל רגע, אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אני לא אומר שאתה חושב שהמציאת משמעות יגרום לך להרגיש טוב. נכון. ולכן אתה אומר, אני רוצה משמעות. אבל מה אמרנו קודם בנושא של השאלות? תשאל את השאלה האמיתית. במקום לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, תשאל למה אני רוצה, תשאל למה אני, מה אני, מה זה מציאות, נכון? תמקד את האנרגיה שלך בשאלה הנכונה. עכשיו, במקום לשאול את עצמך איך אני מוצא משמעות, תשאל את עצמך איך אני מרגיש טוב. אל תזגזג לי למשמעות. למה? כי אולי תגלה דרך להרגיש טוב בלי משמעות. אתה כל זה כמו בן אדם, או נגיד לדוגמה, אומרים לו, אתה רוצה להרוויח כסף, לך תעבוד שם. אבל הוא יכול להרוויח את אותו כסף רק להכניס את היד לכיס. עכשיו, אם הוא כל הזמן שואל איך אני מגיע לשם, אז הוא לא מוגל את האפשרות שנמצאת פה. אתה את האנרגיה שלך, במקום לשאול, מה המשמעות? מה המשמעות? עזור אותך המשמעות. איך אני מרגיש טוב? איך אני מרגיש טוב? מה אכפת לך מהמשמעות? מה זה לך? למה אתה מסנדל את... אני אשאל אותך שאלה אחרת. האם אתה בטוח באופן מוחלט שאך ורק משמעות יגרום לך להרגיש טוב? כי אם כן, אז תשאל את עצמך מה המשמעות. כי אם מוחלט לך שאין שום אפשרות בעולם להרגיש טוב בלי משמעות, אז אני חייב לשאול מה המשמעות. או שאני אשאל איך אני מתפטר מהרצון להרגיש טוב, דרך אגב, זה דרך. אתה יכול להגיד, אם אתה בטוח שאך ורק משמעות יגרום לך להרגיש טוב, אז אתה יכול או ללכת לכיוון של איך אני מוצא משמעות, או ללכת לאיך אני נפטר מהרצון להרגיש טוב. בסדר, לצד השני. אבל כל הזמן שעדיין לא בטוח לך ב-100% שאתה חייב משמעות כדי להרגיש טוב, אז למה אתה בכלל מתמקד במשמעות? האם להרגיש טוב מוכרח בקיומה של משמעות? לא בהכרח, אוקיי? לכן, ואם, כאילו, למה אתה אומר אני רוצה משמעות? למה? על סמך מה? מאיפה בא לך הדבר הזה? רגע, האם בכלל אני צריך משמעות כדי להרגיש טוב? לא בהכרח, אני אתן לך דוגמה, מה יגרום לך להרגיש טוב? אם תצליח לרצות את כל מה שקורה כל הזמן, יהיה לך טוב תמיד, עם משמעות או בלי משמעות. הדתי, טוב לו כשהוא סובל כי יש לו משמעות, נניח, למרות שזה לא נכון בשום צורה, כן? צא מזה, זה לא נכון לגמרי. אבל שים לב, הוא סובל פחות כי יש לו משמעות.
אני אומר לך משהו אחר. אם היית מצליח לרצות את המציאות תמיד בריל טיים, אם היית חווה את המציאות כביטוי של רצונך, ואם היית חווה את רצונך כביטוי של רצונך, כמובן שזה לא יכול להיות, אבל אם היית חווה את רצונך, אם היית חווה את עצמך כזה כישות שמהווה את רצונך העצמי, אז תמיד היה לך טוב. מה זה אין לך משמעות או אין משמעות? כל מה שקורה, אני רוצה אותו באופן מוחלט. אז מה אכפת לך במשמעות בכלל? אתה מבין אותי? אני מבין, תתמקד בעיקר, העיקר זה להרגיש טוב. מה אכפת לך במשמעות? אבל אז תוקף אותי השאלה השנייה, שבעצם של חיי נצח מול חיים זמנים. אני למשל חושב, אני מאמין, שאני מת, אחרי שאני אמור, יקברו אותי, יוכלו להתראי, ולא יהיה יותר יניב. זה עוד יותר מחזק את השאלה, שאתה צריך איך אני מרגיש עכשיו טוב ושלמות. אותו אדם דתי מאמין שהוא מאמין בחיי נצח. עכשיו, יש פה איזושהי בעדית מסוימת. אם אני אוטוטו מת... בוא נניח שאתה חי לנצח. שאני מתאמץ כל כך. תעצור. כי זה דורש מעמד, זה דורש. יש שתי אפשרויות. או שאתה חי לנצח, או שלא, נכון? נכון. אם עכשיו אני אומר לך שאתה חי לנצח, אז השאלה שאתה צריך להתחיל לשאול את עצמך, זה איך אני גורם לעצמי להרגיש טוב לנצח. ונניח שאתה חי לנצח, עדיין זאת אותה שאלה. איך אני מרגיש טוב לנצח? אם אני חי 70 שנה, אז איך אני מרגיש טוב 70 שנה? ואם אני חושב שאם אני לא אשאל איך אני מרגיש טוב, זה יגרום לי להרגיש עוד יותר טוב, נראה אותך. אבל אתה לא מצליח. אז עד רבה, תשאל את עצמך איך אני מפסיק לרצות להרגיש טוב. עוד יותר טוב. זה לא משנה אם אתה חי לנצח, אתה חושב שדתיים בגן עדן לא שואלים את עצמך איך אני מרגיש טוב, גם שם אתה שואל את עצמך איך אתה מרגיש טוב. זה לא משנה. גם שם אתה שואל את עצמך למה אני קיים, מה רציתי לשאול? רגע, שנייה, מה הבנת? אתה, תקשיב, אתה כרגע חי? כן. יש לך כרגע רצון? כן. יכול להיות שמחר תהיה קיים, יכול להיות שלא. יכול להיות שתהיה קיים עוד 1,000 שנה, יכול להיות שתעלם, יכול להיות הרבה דברים. אבל כרגע אתה קיים, כרגע קיים, יש לך רצון. מה אתה רוצה? להרגיש טוב. מה אתה צריך לעשות בהיגיון? לשאול אותך, איך אני מרגיש טוב עכשיו? לא אכפת לי ממחר, מאתמול, משלשום, לפני המוות, אחרי המוות. כלום, כרגע זה מה שאני רוצה, כרגע אני מתמקד במה שאני רוצה. ואו שאני מצליח להשיג את הטוב הזה, או שאני מצליח להיפטר מהרצון להרגיש את הטוב הזה. אל תתפזר, כאילו, אתה יודע, לך על התכלית, מה התכלית? אני כרגע רוצה להרגיש טוב ושלמות. ואם תמצא את הדרך להרגיש כרגע טוב בשלמות, אז אני מבטיח לך שאם תיכל, אני צריך גם תרגיש טוב בשלמות. כי להרגיש טוב בשלמות פירושו להרגיש טוב שאינו תלוי בשום דבר. אם הוא לא תלוי בשום דבר, אז גם יזרקו אותך לגיהנום טוב לך. אם אתה יש לך תעודת ביטוח, גם גיהנום טוב לך. ואז אף אחד לא יאיים עליך עם גיהנום, ואם אף אחד לא יוכל לאיים עליך עם גיהנום, אז גם אף אחד לא יוכל לשחד אותך בגן עדן. כי הגן עדן זה המקום שבו אי אפשר לאיים עליך בגיהנום. המקום שבו אי אפשר לאיים עליך זה הגן עדן. וברגע הזה, כך רגע אחד של מציאות, רגע אחד, תגיד, אני רוצה רגע אחד להרגיש טוב. רבי נחמן אמר, עדיף לחיות מעט וטוב, מאשר לחיות הרבה וסתם. פעם אחת נראה אותך חי טוב. רגע אחד שאתה חווה שלמות. פעם אחת בכל חייך, בכל הסיבוב פה. יכול להיות שלך לנצח, יכול להיות שלא מאזין לך. בוא נתמקד במה שקורה עכשיו. כי נניח שיש חיים לנצח, אז מה זה שינה? אם אני אגיד לך שאתה חי עוד 100 שנה, עוד 1,000 שנה, עוד 10,000 שנה, מה זה שינה? זה רק פונקציה כמותית של זמן, זה לא משנה. מה זה משנה? השאלה היא אותו שאלה, איך אני מרגיש טוב? מה אכפת לי אם אני חי שנה, שנתיים, 1,000 שנה, טריליון שנה? אני אגיד לך למה זה משנה, כי אותו אדם דתי שסובל סבל מהורים ממחלות קשות ולא יודע מה. בוא, סתם, היא אידאה של הדתי, כן? כן. אז אותו אידאה של הדתי... טריליון שנה. אני אגיד לך למה זה משנה, כי אותו אדם דתי שסובל סבל מהורים ממחלות קשות ולא יודע מה. בוא, סתם, היא אידאה של הדתי, כן? כן. אז אותו אידאה של הדתי, אז הוא בעצם... לא אכפת לי, אני סובל, מה זה שאני סובל 50 שנה, 100 שנה, אבל אחרי זה לנצח נצחים אני מאושר. זה לא נכון, זה לא האידאה שלו. אז מה אכפת לי לסבור? שני דברים. א' כל, זה לא האידאה שלו. כי הוא משקשק שאולי הוא גם יסבול לנצח נצחים, זה אתה לא יודע. אני מספר, הוא משקשק שאולי גם יסבול לנצח נצחים. רבי יוחנן בן זכאי לפני שהוא מת, הוא היה צדיק גדול. אתה מכיר רבי שמעון בר יוחאי במירון? רבי מאיר בעל הנס. הוא היה, מכיר רבי עקיבא? הוא היה הרב שלהם. רבי יוחנן בן זכאי. והוא לפני שהוא מת, הוא בכה, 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 בכה. אתם יודעים שאמרו, למה אתה בוכה? וכתוב מסכת ברכות, אני חושב, זוכר. בכל מקרה, אמרו, למה אתה בוכה?
אז אמר להם, כי עכשיו אני הולך לתת דין וחשבון למלך נצחי, ואם הוא כועס עליי, כעסו כעס עולם. זאת אומרת, הוא עם כל הצדיקות שלו, פחד שאולי הולכים לתקוע אותו בגיהנום לנצח. אתה קולט ואתה עוד בטוח שטוב לו. זה טוב לו. זה א' כל. א', עכשיו ב'. בוא נניח שיש תפיסה, נניח, נמציא עכשיו תפיסה דתית שאומרת, פה רע, אבל אם אתה מאמין באלוהים, אחר כך אתה מקבל גן עדן לנצח. בוא נמציא את התפיסה הזאת. גם אז זה לא טוב. למה? כי לא טוב לך עכשיו. טוב לך מזה שמחר יהיה לך טוב. אני אומר, תגיע למצב שעכשיו יהיה לך טוב. הוא לא באמת טוב לו. שהוא אומר, עכשיו נכון שרע לי, אבל לפחות אחרי שאני אמות יהיה לי טוב. אני סובל למען מטרה טובה. אז לא באמת טוב לו. זה לא באמת טוב לו. עכשיו, אתה לא רוצה את הטוב שהוא מפנטז עליו, כי אתה לא יודע אם הוא יקבל אותו. אתה רוצה את הטוב שיש לו פה. אתה אומר, תראה, הוא כרגע חושב שיהיה לו טוב לנצח, ולכן הוא מוכן לקבל פה איסורים. אבל אני אומר לך, זה לא מספיק טוב. כי הוא לא נהנה מעצם האיסורים. אתה לא נהנה מעצם העבודה, אתה נהנה מהמשכורת, לא מהעבודה. אתה מבין? הוא לא נהנה מעצם האיסורים. הוא אומר, טוב, בוא נסבול בשקט, כי בסוף ייתנו לי משכורת. אני אומר, לא, תביא את עצמך למצב שתצליח להגיע להשתוות הרצון. שתצליח לרצות את המציאות אונליין בזמן אמת תמיד. מה זה לא משנה לך את שום דבר? יש משמעות, אין משמעות, גן עדן, גיהנום. מה הבנת? הבנתי שצריך לשאול את השאלות הנכונות. והבעיה היא לא המשמעות, אלא הרצון שלי להרגיש טוב. תבין, כי אחרת אתה פשוט מבזבז זמן. אתה פשוט שואל שאלות שהן לא רלוונטיות. עכשיו, אם היית מצליח להבין את מהות האני, את מהות הרצון, אז אולי היית מוצא, רגע, האם בכלל קיימת אפשרות שאני ארגיש טוב? האם בכלל קיימת אפשרות תיאורטית שאני תמיד ארצה את המציאות באופן מסולחן? כן או לא, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. איך נדע? אם לא נבין מהו רצון, ומי שולט ברצון, איך נדע אם אני יכול להגיע להשתוות הרצון עם המציאות? אם אני לא אבין מי אני, איך אני אבין מהו רצוני? ולא אבין מהו המציאות, איך אני אבין מה זה אני? איך אני אבין מה זה רצוני? איך אני אבין אם אני יכול לשלוט ברצון? אבל אתה צריך לבוא לזה מהכיוון הנכון בכלל. לעזוב אותך מהשאלות על המשמעות. כן. ולגבי השאלה השנייה, למה להתאמץ? למה להתאמץ במה? למה להתאמץ? במה? למה להתאמץ? אל תתאמץ. למה להתאמץ? אל תתאמץ. אני בעד לא להתאמץ. בוא נניח שתתאמץ 100% מאמץ, מה יקרה לך? תפסיק להתאמץ. בוא נניח שחס וחלילה מחר יגידו לך שעוד חודש... אני לא דוגמה לשום דבר, סל על השאלה הבאה. עוד חודש, יגידו לי בוודאות, אני אגיד, עוד חודש אני, אתה מת. יש לך מחלה, לא עליהם, עוד חודש אני. היית מתאמץ? מה היית עושה בחודש הזה? היית מתאמץ להבין משהו? ברור, ברור. יש לך עדיין חודש לחיות, אתה רוצה לחיות בו כמה שיותר טוב? לא? נניח שאומרים לך, עוד שבוע אתה מת. מה היית עושה? אומר, אני עכשיו רוצה לבלות כמה שיותר, נכון? לא היית עושה כלום. אז היית עושה משהו הבוקר. ישן כל היום? מה תישן כל היום? מנסה ליהנות מכל רגע, מכל שנייה. מה אמרתי לך, תעשה? בחיים הפשוטים. טוב מאוד, מה אמרתי לך? אני רוצה שאתה... גם ככה אני לא אספיק למצוא... גם ככה אני עוד עומד, מה משנה אם אני אדע או לא אדע? אוקיי, יכול להיות. כן, אבל לא, אבל לפי מה היית פועל? לפי מה יגרום לי להרגיש הכי טוב בשבוע הקרוב, נכון? אז זה מה שאני אומר שתחי עכשיו. אני מגלה לך, אתה הולך למות. לא בעוד שבוע, בעוד שבוע וחצי, בסדר? אותו דבר, רק במקום, כאילו למה אתה מחכה לשבוע האחרון לחיות ככה? תראה ככה מעכשיו. מה זה משנה אם אתה הולך למות עוד שבוע או הולך למות עוד 100 שבועות? מה זה שמשנה? או אם אתה חי לנצח, בוא נניח שאתה חי לנצח, אז. אז אתה לא אמור לחיות ככה? כאילו מה, אתה אמור לדוב. אז אם אני חי לנצח אז אני אמור לסבול כאילו? למה? אני אשקיע 100 שנים בשביל... למה? למה? לא, רגע, לא, לא, לא. שנייה, המטרה שלך זה תמיד ליהנות כמה שיותר. כאז אתה מתחיל לעשות את השיקולים. אבל גם באותו שבוע, אתה תשקיע מאמץ באופן יחסי לאותו שבוע. כי אתה תאכל כדי שתחיה עוד יומיים. אתה תמיד פועל באופן יחסי לאותו תקופה, אוקיי? בבטם ליין, ותקשיב, כשאתה עושה פעולה עכשיו, בשביל עוד 10 ימים, או בשביל עוד שבוע, או בשביל עוד חודש, או בשביל עוד שנה, אתה יודע למה אתה באמת עושה אותה? לא בשביל עוד שנה. בגלל שעכשיו היא גורמת לך להרגיש טוב. כי אתה עכשיו מוטרד ממה יהיה בעוד שנה, אתה לא עושה לי בשביל בעוד שנה, אתה לא עובד בשביל הפנסיה.
אתה עובד כי עכשיו אתה סובל מחרדה, ואתה מנסה עכשיו לפתור את בעת החרדה בצורת עבודה. זה בכלל לא קשור לפנסיה, זה בכלל לא דוד לפנסיה, יכול להיות שתמות מחר. תבין, גם אם היה לך כסף היית עובד, כי היית מנסה לפתור בעת בעיה אחרת. בכלל לא קשור, אתה מבין? אתה תמיד מנסה לעשות, אתה תמיד עושה את הדבר הטוב ביותר שאתה חושב שאתה יכול לעשות כרגע בשביל הרגע הזה. כשאתה מתאמץ כרגע זה בשביל הרגע הזה, זה אף פעם לא בשביל הרגע הבא. הרגע הבא הוא הסיבה שאתה לא מרגיש טוב ברגע הזה, ואז אתה ברגע הזה מנסה לעשות פעולות. אבל זה תמיד בשביל הרגע הזה. מה שאני בסך הכל אומר לך, בוא תנסה, אתה רוצה להרגיש טוב, אתה מתאמץ כל כך הרבה, מושלם בעיניי. מה אני אומר לך? כדי להרגיש יותר טוב, אתה צריך להבין טוב יותר את המנגנון שלפיו אתה מרגיש טוב או רע. זה כל מה שאני אומר לך. אני בעד זה תרגיש טוב, אני רק אומר בוא תחקור את המנגנון להרגיש טוב הזה. אם תחקור אותו ותגלה אותו, תשלוט בו. או לפחות תדע את מגבלותיו, אז לא תלחן בו. זה כל מה שאני אומר. מובן? שאלה? לגבי העבודה בחיים, אני מתחיל שאני נמצא, אבל לא רוצה להמשיך לזה כל החיים. אז גם אם אני אגיע למצב שאני... אתה לא תמשיך לנצח, בשלב כלשהו אתה עוזב בכל מקרה. נכון. יש דבר כזה שאתה נהנה עם משהו שאתה עושה? כן. ברור. מה שונה להיות מלצר ממה שאני עושה? תסביר לי. אתה רוצה להתחלף איתי? בוא, נראה לך יותר מעניין? סתם, תחשוב. יש דבר כזה תחביבים, יש דבר כזה משהו שנהנה עם משהו שעושה? אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה. אתה חושב שמה שאני עושה יותר מעניין להיות מלצר? מה אתה חושב? כן, למה? מה ההבדל? למה שהוא מדבר עליי? כאילו, אני לא נהנה למלצר. מה, למה אתה חושב שאני נהנה להסביר לך משהו יותר מאשר אתה נהנה למלצר? מה ההבדל? אתה מגיש להם אוכל ואני מגיש לך מידע, מה ההבדל? אז אין דבר כזה, אני חושב שמעניין... אני הולך לתפריט, הולך למטבח, אמין לך לאכול. מה אני עושה? שום דבר אחר, תאמין לי. לא מעניין אותי כחוט השערה מה שאני אומר לך. אכפת לי. כל מי שעושה משהו בחיים, אם זה מתאגף, אם זה מוגבלים... הוא נהנה כי הוא רוצה את זה. מה זה רוצה אבל? שאלה אחרת, שאלה מעניינת. מה זה רוצה? בריטני ספירס הייתה מאושרת בחיים שלה? מייקל ג'קסון מאושר בחיים שלו? זה מאושר בחיים שלו? מי מאושר בחיים שלו? כולם עושים, ראש הממשלה מאושר בחיים שלו, תראה איך הוא סובל. כל היום משנה מה אתה עושה, תהיה ראש הממשלה, תסבול. אז אתה רוצה להגיד לי שאני יכול להמשיך לעבוד כפה? אני מבטיח לך שאתה תסבול, אני צריך לא משנה מה תעשה. כל עבודה שאתה עבוד, אני אסבול. אני מדבר על זה שכשאני אגיע למצב שאני אשלם עם עצמי, הרי אני צריך לעשות משהו, נכון? קודם כל אתה לא צריך. מי החליט לך את זה? אתה משוגע? אני צריך. אני חייב לקנות אוכל? אה? אני רוצה לקנות אוכל, נכון? לא יודע, מי אמר שצריך? אולי לא צריך. אה, אתה רוצה, אתה לא צריך. כדי שאני אוכל לחיות. מי אמר שצריך? בסוף בכל מקרה אתה מת. מה אכפת לך? תאמץ ותאמץ ותאמץ בכל מקרה, בסוף אתה מת. אתה מבין מה הבעיה שלך? שאתה אומר בתכלס בפרקטי, כאילו נכון שזה האמת, אבל בפרקטיקה אני משקר. אין דבר כזה, מה האמת? תפסיק להפריד בין העולם לשכל, תתחיל לחבר אותם. אבל כשאני אשלם עם עצמי, אז אני לא אעבוד כאילו? לא יודע, אולי אם תרצה תעבוד, לא תרצה לא תעבוד. תן לך את התשובה, תבין. אין כאילו רצון שאתה נהנה עם משהו? אני אתן לך, אין. אני אתן לך את התשובה. או שאתה תמיד מכיל את המציאות, או שלא. או שאתה חווה השתוות רצון, או שאתה פשוט חווה את המציאות כרצון שלך, אז תמיד טוב לך, או שתמיד רע לך. זה הסיפור. אין טריק אחר. אז זה לא משנה מה אתה עובד. לא משנה מה אתה עושה. אלוהים, זה משנה לו מה הוא עושה. מה זה משנה? עושה ככה, עושה, מה אכפת לו? זה אותו דבר. זה כמו ציור, הוא מצייר ככה, מצייר ככה. מה משנה? אותו דבר. אתה צריך להגיע למצב שאתה תחווה את השלמות מבפנים, שלא תהיה תלוי במה שאתה עושה. אין. או שאתה מבין את המציאות, ואז אתה מזדהה איתה רגשית, או שאתה תמיד סובל, כמו כולם. אתה לא היחיד שסובל. תאמין לי שאין בן אדם אחד שמאושר. גם בן אדם שבטוח שהוא מאושר בעבודה שלו, גם הוא תמיד חושב שיש משהו אחר שהוא יכול להיות מאושר יותר, ולא רק זה. נגיד שבן אומר, אני מאושר בעבודה שלי וזה הכי טוב. למה זה הכי טוב? כי זה, בסוף היום יש לך סיפוק, נכון? זאת אומרת, שאם היית יכול להשיג את אותו סיפוק בלי להתאמץ, אתה אומר, ברור שאני רוצה. אז אתה לא באמת מרוצה מהעבודה.
בן אדם נגיד עוזר, עוזר לאנשים, אומר, לא, אני ממלא אותי, אני מאושר, אני מאושר, מאושר. ואם עכשיו אומרים לך, קח את הכדור, תבלע אותו, תרגיש לו את התחושה, עדיין אתה הולך לעבוד. לא, מה אני צריך, אני משוגע? אז אתה לא אוהב את העבודה. אמרת, לכן אף אחד לא מרוצה מעבודה שלו, שלא יעבדו עליך. לבד, בשורה התחתונה, להבין את המציאות, אין שום דרך, אולי יש דרך, אני ממליץ, להבין את המציאות, שזה אומר להבין את עצמך, להבין ולא להגיד בפרקטיקה, בשכל, ככה בפרקטיקה ככה, מה זאת אומרת? אז בשכל תבין שהעולם טוב ובפרקטיקה תסבול. כאילו זה אותו דבר, או שאתה רוצה לחוות את זה שהכל טוב, או שאתה רוצה רק לספר על זה. אני צריך להפסיק כל מה שאני עושה עכשיו? לא יודע, אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך. להיות אמיתי עם עצמך, מה האמת? מה האמת? לא אכפת לי להפסיק, להמשיך, לא אכפת לי מה. מה האמת? בתכלס, מה שאני חושב, מה שמוכרח תעשה, מה שלא, את המשאבים הנוספים שלך, תקדיש אותם להבנת עצמך. זה מה שאני חושב. אבל התכלית זה מה קורה לך בראש. מה נותן העניין? שיהיה המשך יום טוב. תודה.